בעצם הסירו את האחריות על הריפוי מהמטופל. Mm -hmm. עכשיו מי שצריך לרפא אותך זה התרופה. הרופא ירפא אותך והתרופה שלו תרפא אותך, ואדם נשאר פסיבי. וזו בין העיקר הבעיה אה, בגישה של הרפואה המערבית, של נוטלים את האחריות מהמטופל. אה, כי בהרבה מאוד מקרים... לבחירות שהמטופל עשה בחייו, וגם בחירות זונתיות, גם בחירות תזונתיות, גם בחירות בהרגלי החיים, גם בחירות נפשיות ורגשיות, גם בחירות ב על מה לחשוב ואיך לחשוב ומה לקרוא ואיך לחיות בכלל. יש קשר הדוק הן להיווצרות המחלה והן גם לאפשרות לרפא את המחלה. שלום מאזינים יקרים וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט ריפוי עצמי. והיום בפרק הזה, באמת שזה פרק ש... אתם הולכים לצאת ממנו אנשים חדשים. ראיינתי את דוקטור גיל יוסף שחר, שהבן אדם הזה הוא אנציקלופדיה מהלכת. הוא חוקר את הדברים עד לפרטים של הפרטים הקטנים שלהם, והוא גם מחובר מאוד לתפיסה הרחבה והגדולה והאמיתית, לבאמת בריאות אמיתית. ובפרק הזה הנגשנו 21 בחירות אוטומטיות, שזה ממש, לצפות את הפרק הזה זה, זה ממש מרגיש... שזה, שהיישום של הדברים הוא כמעט אוטומטי, וזה מהחוויה מהחו... שלי מה, גם מהפרק הזה, וגם בכלל מההרצאות שנחשפתי והמאמרים שנחשפתי של דוקטור גיל יוסף שחר, שבאמת מביא ידע טוב, בגישה ובדרך כל כך נכונה ונעימה, עם מתיקות ומקצוענות ברמה הגבוהה ביותר. בפרק הזה אנחנו ממש דיברנו על איזה דברים נמצאים בשליטה שלנו שאנחנו יכולים לשנות. בחיים שלנו, אפילו ברמה אוטומטית, לקראת ממש סוף הפרק, דוקטור גיל יוסף שחר נתן לנו כלי כל כך קל ופשוט ופרקטי, ללהתחבר לשמחה באופן מיידי. אז ממליץ בחום לשמוע את הפרק הזה עד הסוף. אם אהבתם את הפרק הזה ואתם חושבים שהתוכן הזה יכול לעזור לעוד אנשים, בבקשה. תפיצו את הידע הזה הלאה, הוא כל כך חשוב ברמה שהוא יכול אפילו להציל חיים, מה שבטוח, לשפר אותם ולשפר את רמת הבריאות של כולנו, ואין דבר יותר חשוב מהבריאות הנפשית והבריאות הגופנית שלנו. אם אתם פה חדשים בערוץ הזה, אז אני מזמין אתכם להקליק על, ה... על הקישור לעקוב אחרי הערוץ, בין אם אתם צופים ביוטיוב, או מאזינים בספוטיפיי, או באחת הפלטפורמות האחרות, או אפילו מהאתר שלי, אז פשוט תלחצו על... על סאבסקרייב או על פולו ו... תקבלו ממני עוד תכנים, אני אשמח לשמוע מכם מה הדברים שהכי לקחתם מהפרק הזה, מה הדבר הכי משמעותי שלקחתם מהפרק הזה. תוכלו לעלות סטורי לאינסטגרם ולתייג אותי, או לשלוח לי אה, הודעה באחת מהמדיות. אני אשים פה גם קישור אה, מתחת, אה, כמה קישורים מתחת לסרטון, אחרי שתאזינו תוכלו להיכנס לקישורים האלה ולבדוק איזה דברים מעניינים השארתי לכם שמה. אה, אוהב אתכם המון, ויאללה, קדימה, נשמע, נמשיך אחרי הפתיח. ברוכים הבאים לפודקאסט ריפוי עצמי, שיחות לרווחה נפשית וגופנית. מחקרים מראים שלגוף שלנו יש את היכולת לרפא את עצמו, אבל ריפוי הפך להיות משהו מסובך, קשה ותלותי מדי. עם הפודקאסט הזה אני מכוון להפוך ריפוי עצמי למשהו קל, פשוט ונגיש. ריפוי עצמי היא תוכנית שנותנת כלים, השראה וגישות חדשות על מנת לתמוך ולהגביר את היכולת הטבעית של הגוף ושל הנפש שלנו לרפא את עצמם. אני דן לוסטיג, המנחה של הפודקאסט הזה. לפני 11 שנים ריפאתי את עצמי מבעיה שהרופאים הגדירו כמחלה כרונית לכל החיים, ומאז יצאתי למסע של מחקר שבו גיליתי כלים ותובנות שאפשרו לי לרפא את עצמי בכל כך הרבה מובנים. מאז אני מטפל, מלמד ומכשיר מטפלים ברפואת על, שיטה מבוססת מחקרים שמטפלת באופן ממוקד בגורמים הרגשיים שמייצרים סטרס ומחלות ומאפשרת להגיע לרווחה נפשית וגופנית ביעילות ובמהירות. ריפוי עצמי? מתחיל שלום דוקטור גיל יוסף שחר. שלום שלום. Uh, אני מאוד שמח ותודה רבה על הזכות, על, ה, על הזכות לבוא ולהתארח פה אצלך, פה ולארח אותך בפודקאסט שלנו, פודקאסט ריפוי עצמי. Uh, ו עוד ניגב. <laughs> גם, גם עבורי. לפני כמה שבועות הרצינו uh, ביחד על אותה במה במוזיאון תל אביב. Uh, ראיתי את ההרצאה שלך וזה היה כל כך... Uh, uh, פשוט הדברים שהבאת, מאוד אהבתי שהבאת דברים פשוטים שאנחנו יכולים ליישם בחיי היומיום שלנו כבר מעכשיו, דרך אגב. חלק גדול מהם כבר יישמתי, אבל אפילו שמתי עוד יותר דגש עליהם, וחלק זה דברים ממש חדשים שהתחלתי לעשות מאז ההרצאה הזאת, וזה פשוט קרה מעצמו. זה כאילו, רק שמעתי אותך מספר את הסיפורים שלך, והעברת את המסר בצורה כזאת, שמתי שזה נכנס פנימה, בצורה סיפורית כזאת, זה באופן אוטומטי גרם לי, אה, גרם לי, הכניס לי שינויים חיוביים לחיים שלי. או, יפה, שמח. עם יפה, השינה, ושומע. עם התזונה, ואתמול כזה, לפני שכזה הלכתי לישון בשעה מוקדמת, ולא נסחפתי לדברים אחרים. חשבתי עליך, ועוד כמה נקודות בשבועים האחרונים חשבתי עליך עם הכמה הרגלים הקטנים האלה שהם עושים שינוי כל כך כל כך גדול. אמת, אמת. לפעמים, באמת, על ידי צעדים פשוטים וזמינים לכולם, אפשר לחולל מהפכה. מהפכה לא קורית על ידי אדם שקם בבוקר ומתחיל להפוך את העולם בהכרח. לפעמים שינויים קטנים, אבל שמתמידים בהם, יוצרים שינוי עוצמתי ביותר. מהמם. אז... אני יודע שאתה ממש מומחה בכל התחום הזה, גם של התזונה וגם המון המון דברים של ריפוי. אני באופן אישי מנוי לרשימת התפוצה שלך. דרך אגב, הגעתי לך דרך דוטה שלי, שכל פעם שעושהי שלחת כזה מאמרים על הלחם כזה, או ההחמצה כזאתי, או כזה, ועוד איפה אורס כזה, ולא אורס כזה, אתה באמת בן אדם שהוא חוקר במהות שלו. מאוד, כן, כן. אני מאמין, אני הולך לראש של הרמב״ם, שהרמב״ם היה ממש דמות החוקר, מה שנקרא. הוא למד המון מהרופאים היוונים אה, בדורו וגם אלה שקדמו אליו, מהרופאים המוסלמים אבל רואים בכתבים שלו שהוא לא קיבל שום דבר כמובן מאליו הוא קרא תיגר עליהם, הוא חלק עליהם, הוא קיבל את זה אבל סתר את זה, פה הסכים, פה לא הסכים רואים שהוא אה, לא קיבל את הכתבים שלהם, של הרופאים שקדמו אליו כתורה מסיני לה הלך, אוקיי, זה מה שהם אמרו, מעניין, אני אנסה על עצמי, על המטפלים שלי, אני אבדוק, אני אחקור ואני אגיע למסקנה ואני הולך לאורו של הרמב״ם, שבאמת אה, להתעמק בכל דבר לעומק, להגיע לשורש של כל דבר, להבין איך זה עובד, למה זה עובד, ובעיקר לבדוק אם, אם זה עובד. מהמם, כי אתה יודע, לפעמים היום אה, רוב האנשים, לא אנשים ששומעים את הפודקאסט הזה, אבל רוב האנשים שהולכים, אה, הולכים, אה, יש להם איזה בעיה, אז הולכים לרופא, והסטטיסטיקה אומרת ש-60% מהם יעשו את מה שהרופא אומר, ותו לא. זאת אומרת, ויש אה, לרופאים... אתה בעצמך רופא, אבל יש לרופאים כזה רשימה כזאת של בעיה תרופה, בעיה תרופה, יש איזה 30 אלף סוגים של אבחנות רפואיות שונות, אם זה, של... נכון? 300 אלף תרופות שונות. לפחות, כן. 300 30 אלף כן. תרופות שונות, וכאילו כל, ה... כל השיח הוא, אוקיי, יש לך בעיה, בוא ידע לך תרופה, ובעצם אנחנו מבינים היום שזה לאו דווקא מה ש... מה שבאמת יכול... נכון, אסתר, פה חשוב לעשות איזו הבהרה אולי חשובה. אני לא נגד תרופות אבסולוטית כאידיאולוגיה. יש מקרים שצריך. כל מקרה mm -hmm. לגופו. אין פה חוק שמתאים לכולם. יש תרופות מצילות חיים, יש לומר את הדברים כמו שהם. אבל מה שמפעיר לי בעיקר בכל הגישה של הרפואה המערבית, זה האוטומט הזה של מחלה, תרופה, מחלה, תרופה, אותה התאמה כמעט eh, חד-חד-ערכית בין המחלה לתרופה. ומעבר לכך, מה שבעיקר מפריע בעצם שכאשר המטופל מקבל את התרופה, בעצם הסירו את האחריות על הריפוי מהמטופל. Mm -hmm. עכשיו מי שצריך לרפא אותך זה התרופה. הרופא ירפא אותך והתרופה שלו תרפא אותך, ואדם נשאר פסיבי. וזו בין העיקר הבעיה בגישה של הרפואה המערבית, של נוטלים את האחריות מהמטופל. כי בהרבה מאוד מקרים... לבחירות שהמטופל עשה בחייו, גם בחירות תזונתיות, גם בחירות בהרגילי החיים, גם בחירות נפשיות ורגשיות, גם בחירות ב על מה לחשוב ואיך לחשוב ומה לקרוא ואיך לחיות בכלל, יש קשר הדוק הן להיווצרות המחלה והן גם לאפשרות לרפא את המחלה. והרפאה המערבית בעצם מתעלמת מכל הפרמטרים האלו. הנה המחלה, הנה התרופה, אתה כבר לא, זה כבר לא בידיים שלך, התרופה תרפא אותך. עכשיו, שוב, אני אומר ומסייג, יש מקרים שהתרופה נחוצה הכרחית ומצילת חיים. תודה לאל, שנגיד במקרה חירום כאלה שאני... איזה מקרה של טראומה <מקרה> או מקרה חירום משמעותי שקורה משהו לגוף שלי, חס וחלילה, אני יכול להיכנס לטיפול נמרץ, והרופאים יודעים מה לעשות, כי הם לוקחים את האחריות על החיים שלי. נכון, תודה נכון. לאל שיש מערכת האמת, כזאת האמת, ברפואת חירום. אמת, אמת. הרפואה המערבית, מצילת חיים על בסיס יום ימי, יש לה תפקיד מרכזי, חשוב. אבל בכל מה שקשור למחלות כרוניות, לא מצבים של סכנת חיים מיידית, לרוב המענה שלה הוא חלקי מאוד. הוא חלקי, הוא סימפטומטי, הוא לא מגיע לשורש העניין, לשורש המחלה, הוא לא מעורר את כוחות הריפוי של הגוף. לגוף יש יכולות ריפוי למעלה מכל דמיון. הרמב״ם כותב שהגוף יכול לרפא כל מחלה, mm -hmm. רק צריך לאפשר לו. נכון, צריך לתת לו את התנאים. לתת את התנאים המתאים, זה הכל. אל תפריע, הוא ירפא. תגיד, למה אתה, שאתה אומר מחלות כרוניות, למה אתה מתכוון? מחלות מחלות לב, החל מצירות עורקים, טרשת עורקים, מסכרת, לחץ דם, כולסטרול גבוה, דלקות פרקים, כל מחלות האספקטום האוטואימוני, מחלות מעיים כרוניות, אם זה קרון, קוליטיס, מחלות עור, פסוריאזיס, מיגרנות, אנשים עם עייפות כרונית, פיברומיאלגיה, אוטואימוניות, כן, מחלות דלקתיות כרוניות, מחלות אוטואימוניות כרוניות, מחלות נאורדגנרטיביות לפעמים, שקשורות להידרדרות קוגניטיבית. Uh, כמובן אגב, דיכאון זו מחלה לכל דבר ועניין, okay. דיכאון לצערנו הפך להיות מגיפה בחברה המערבית. Okay. Uh, דיכאון, חרדות, uh, מצבים לצערנו כרוניים, לא מצבים uh, נקודתיים שחולפים. אז מה שאתה בעצם אומר, שזה מאוד בעלימה למה שאני אומר, uh, זה שיש תנאים שמובילים לדבר הזה, ויש בחירות והחלטות בחיים שלנו שאנחנו מקבלים, שמובילים לדבר הזה, ו... אז יש את הטיפול הסימפטומטי, שאפשר לטפל עם תרופות בסימפטומים, ומעבר לזה, יש אה, עמוק, בפ... יש לכולנו אה, אה, את היכולת לרפא את עצמנו, אה, באמצעות לקבל החלטות טובות יותר ונכונות יותר בחיים שלנו. אמת, אני רוצה אפילו לדייק יותר קצת. זה לא שהמחלה קורית רק בגלל הבחירות שהאדם עשה. יש גם תנאים סביבתיים שאי אפשר להתעלם מהם. אנחנו חיים בעולם רווי ריאליים. לא תמיד האדם, במרכאות, אשם במחלה שלו, מה שנקרא. כן. מילה אשמה היא לא מילה מתאימה, אבל כן, לצורך נכון. העניין לכן המרכאות פה. לפעמים באמת האדם נחשף לרעלים קשים, אני אקח את לחמש או ה-13 עשרה שצללו בקישון. כן. איך אומרים, לא באשמתם, לא ידעו מה יש בקישון, הרעלים העצומים שיש שם, הם שתו את מי הקישון בכ... כחלק מהתרגולים והאימונים שלהם, ואחוז ניכר שלהם לצערנו חלה בסרטן. כן. אז זה לא רק הבחירות שהם עשו במודע, יש גם דברים שהגיעו מלמעלה, אבל נתון מעניין, לא כל מי שצלל בקישון חלה בסרטן. כן. זאת אומרת, היה פה עוד גורם. אז יש את הגורם הסביבתי. לאיזה רעלים נחשפת, איזה קרינה, לאיזה חומרים, עישנת, לא עישנת ועוד דברים אחרים שלא קשורים בהכרח למה שאתה בחרת לחשוב או לעשות עם חייך. אדם נפצע עבר טראומה וכו' ועוד ועוד. אבל תמיד יש גם את החלק, גם, גם הגנטיקה, תנאי הפתיחה שלך מה שנקרא. כן. יכולת לתקן פגמים אה, ב-DNA, יכולת לפנות רעלים מהגוף אישון מאדם לאדם, תנאים גנטיים, תנאי פתיחה גנטיים שאיתם נולדנו. Mm -hmm. אבל מעבר לכל זה יש בסוף את הגורם שתלוי בנו. כי הראייה שלא כל מי שנחשף לריאל מסוים חלה בסרטן. כן. זה מגדיל סיכון, כן, אבל מי שחסין, מי שיש לו גוף עם אה, מערכת חיסון חזקה ועמידה, כי הוא בחר לחיות נכון, אגב, אגב, זה לא רק בתזונה, זה גם בחר לחשוב נכון, בחר להרגיש נכון, בחר המון דברים הוא חייב לעשות בצורה נכונה, הוא יהיה עמיד גם לרעלים האלה. אני ככה אוהב את מה שאתה אומר, כי לעשות את ההבחנה פה רגע אחד בין הדברים שתלויים בי והדברים שלא תלויים בי. אתה יודע, אנחנו בני אדם, באיזשהו מקום קטן הוא מלשלוט במוות, אוקיי? <laughs> אנחנו לא יכולים בהכרח לשלוט במוות, אנחנו יכולים לשלוט, אבל יש המון גורמים ומשתנים שאנחנו כן נמצאים, יכולים להיות תחת שליטתנו, <אח> תחת ידינו. אז מה, מה הם, ואני יודע שעל זה נגיד מערכת הבריאות הקונבנציונלית לא מדברת, פחות מדברת, למרות שיצא, אני יודע שזאת נקודה רגישה טיפה להגיד משרד הבריאות, אבל יצא עכשיו קמפיין של משרד הבריאות על לא לשתות שתייה מתוקה. א', טוב מאוד, שחתן, הגיע הזמן, סחטן, הגיע הזמן. נפוחה נראה לי שהם מנסים לקנות את האמון כן, בחזרה. כן, כן. אה, אבל... זה מעט מדי ומאוחר מדי, זה עדיף מכלום כמובן, כן, כן. אבל אגב, אני לא יודע כמה זה ישנה באמת את תרגילי הצריכה הקמפיין הזה, הלוואי שכן, הלוואי שיצליח. אצל אה, ממש אה, הרבה אה, יותר יסודי משורשים לפידי די. שמעתי נתונים שיש ממש ירידה בצריכה של שתייה מתוקה בישראל. אוקיי, יפה, זה כן. משמח מאוד. משמח רבה. מאוד לשמוע. צריך לעשות עוד הרבה צעדים, צריך להתחיל את החינוך הזה מגיל אפס, מגיל קטן, בגן. בטח. שהגנות ידברו עם הילדים על השתייה המתוקה, על הממתקים, על החטיפים, על הרעלים כן. שזה מכיל. זה יטפטף, זה יחלחל לאט לאט, מים יודע. על סלע. כשהוא אנחנו לאכול במכולת או בסופר, הוא רואה את כל הצבעונים האלה, שואל, אבא, מה גם זה רעל, אבל כאילו שאני לא דופק אותו מצד השני, אבל הוא יודע, הוא יודע, כאילו, אה, זה רעל, זה רעל, הוא קצת רוצה ליטום, הגיע לידיו. שלוש סוכרות טופי לפני כמה ימים, אז הוא פותח אותה, ומריח, אבא דריח זה מריח טוב, זה מריח, באמת זה מריח לי כמו חומר טעור של שירותים, זה מריח כמו שירותים, זה לא מריח כמו שירותים, זה מתוק, זה טעים, תשמע, אתה תקבל את ההכללות, אם תקח, תאכל את זה, זה לא יעשה לך טוב, זה יעשה לך קצת מתוק בפה, אבל זה לא יעשה לך טוב, זה לא באמת, זה לא אוכל אמיתי, זה משהו שאסור במפעל, זה לא אמיתי, זה לא יעשה לך טוב לגוף שלך. וסתכלתי כזה עליו בחצי עין, ונדעתי לו כאילו את את הבחירה מעולה, שלו. ואז ראיתי איתו, הוא טעם כזה ליקק את זה, והוא ידע פעם שטופי כאילו זה מגיע כי זה נדבק לו בשיניים, הוא אמר, אוקיי, אבא. אז בסוף זה נשאר על הרצפה, טוב, אפשר לזרוק את זה, נשאל אותו? הוא אומר לי, כן, אפשר לזרוק את זה. יש, יפה, הצלחה גדולה מאוד. אז חינוך מגיל הצלחתם. כן, זה לא פשוט, האמת שהילדים חשפים היום Uh, ילדים זה טוב, זה באמת עבודה קשה, זה צריך להתחיל לא רק עם המשפחה, המשפחה כמובן, אבל כל מערכת החינוך צריכה להיות חלק מזה. כן. כי אנחנו נחשפים לזה בעיקר בחוץ. כן, כן, ארטיקים. כן. שם ישמור. כן. כן, <laughs> כן. <laughs> אוקיי, אז, אה, אז אמרנו שיש גורמים שאנחנו יכולים להשפיע עליהם בעצם, גורמים שאנחנו כן יכולים לנהל, וחצות יותר נכונות, תחומים מסוימים בחיים שלנו שאנחנו יכולים... לשלוט עליהם כדי להשפיע על הבריאות שלנו. ואני רוצה שבזה, זה, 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 זה כזה הבשר של הפרק הזה, זה המהות של הפרק הזה, זה השורש של הפרק הזה. מה אפשר לעשות, אתה שואל. כן, על איזה דברים אנחנו יכולים להשפיע? מה נמצא כן, בשיטתנו כדי כן. להשפיע על הבריאות שלנו? בשיטתנו, האמת, המון, המון דברים, רשימה ארוכה מאוד. הדברים הכי בסיסיים זה קודם כל מה אני מכניס לגוף שלי, <coughs> איזה אוכל, איזה שתייה. האם זה אוכל טבעי, אמיתי, שאני מיועד לאכול אותו, שנועדתי לאכול אותו, שזה מזון אה, תעשייתי מעובד שיוצר באיזשהו מפעל, בהרכבים לא טבעיים, בריכוזים לא טבעיים, חומרים לא טבעיים, חומרים סינתטיים כפשוטו. זה בא, אז זה בעיקר מה אני לא מכניס. מה אני לא מכניס, ואגב, גם מה אני כן מכניס. האם אני באמת כן. בוחר לאכול את הדברים הטבעיים, הבריאים, הנקיים מריאליים, מזון אורגני תמיד עדיף, האם אני מכין אותם בצורה נכונה, טיגון פחות טוב לאשר אה, אידוי או בישול. האם אני מקפיד לאכול את המזון כמה שיותר קרוב לטבעו? אם זה החיטה המלאה למטה החיטה הלבנה, הרי בטבע החיטה מגיעה עם הקליפה שלה. האדם קילף אותה ביוזמתו לאחר מכן. כן. כמה אני אוכל את המזון כמו שהוא מגיע בטבע? זו בחירה אחת שאני יכול לעשות. מה אני מכניס לגוף? אולי לא להכניס חיטה. נגיד אותי זה מאוד מעייף. אוקיי, נכון. אגב, לא כל דבר מתאים לכל אחד. בהחלט, חיטה, גלוטן בכלל. אגב, גלוטן הוא לא רעל, יש לומר, אבל הרבה אנשים, יש להם רגישות אל Okay. לך לא מתאים גלוטן, אל תאכל גלוטן. אגב, יש אנשים שרגישים לעגבניה, זה לא אומר שעגבניה לא בריאה. היא okay. בריאה, יש כאלה שלא מתאים להם. למרות שזה סולנים, אתה יודע, יש נכון, הרבה, נכון, יש, אבל, כך הרבה יש אבל, כאילו... יש אבל... הרבה דעות על כל דבר נכון. כבר אומרים שהוא רעיל. כאילו. אבל קשה, אי אפשר לומר שעגבניה היא רעילה או לא בריאה או שהגלוטן עצמו הוא רעיל. הגלוטן הוא חלבון, הוא לא רעיל. התפתחו אצל אחוזים ניכרים באוכלוסייה, רגישות. אז מי שאכן רגיש, מזהה על עצמו עקב ניסוי וטעייה, הפסיק לכמה שבועות לאכול גלוטן, ראה שפתאום הוא הרבה יותר אנרגטי חיוני, ירד במשקל. א', זה אומר אולי שבאמת... גם התאג, כאבים בגוף פתאום מרדים. אולי באמת הגלוטן גרם לו לאכילת יתר, זה גם יכול להיות, כי הספר המאפים, הלחמים, הם מזון מאוד מנחם, והם מעודדים אכילת יתר. וב', אולי באמת תרגיש שאולרגיים מבחינה כזו או אחרת. אז לגיטימי לעשות הפסקה ל-X חודשים, לנסות לראות מה זה עושה לי, לנסות לחזור לאחד מכן, או שלא, זה גם בסדר. אין חובה לכל חיטה, אבל כן. מי שלא רגיש אליו, זה לא רעל. אפשר, כן. סך הכול, צריך גם, כן. החיטה הצילה את האנושות. כן. זה המזון הכי פופולרי בעולם, הלחם, הצילה את האנושות מתקופות קשות של רעב, של מחסור בדברים אחרים. כן. זה לא מזון שהוא רעיל. כל עוד הלחם כן. הוא לחם בריא, אגב, הלחם. בגלל שבחיטה יש הרבה... בגלל שחיטה היא עשירה ב... יש בחלקות במינרלית בכמות נכון, יפה, יש בחלקות במינרלית בכמות יפה. לי, אפשר, היא יכולה להישמר לאורך זמן. נכון. זו הסיבה שבני אדם גדלו המון המון קליפה. כל סדר היבש יכול לשמר תקופות ארוכות. כן. זה, זה, זה כן. חיטה היא בסך הכול מזינה מאוד. Mm -hmm. שוב, קילפו את הקליפה, נשארת רק עם העמילה, כן. בלי המינרלים, בלי הסיביים, okay, בלי הוויטמינים. בואו לא ניכנס לעומק יותר מדי על חיטה. באמת, זה רק קטנה. אז אנחנו מדברים פה על איזה גורמים. מה אני <אז>, יכול לאכול ומה אני יכול לא לאכול. זו בחירה מאוד כזה, שנייה אחת לעצור, לעשות פוסט, שנייה אחת ולחשוב בראש, אוקיי? לחשוב בראש שלי, איפה בחיים שלי היום, איזה דברים הכנסתי פנימה בשבוע האחרון, אנחנו רק השבוע האחרון, שאולי הם פחות טובים לי, פחות טבעיים לי, ומה הייתי יכול להכניס במקום, אוקיי? רק מחשבה כזאת, לפעמים החשיבה הזאת נותנת לנו איזשהי כיוונון חדש, ואז אנחנו יכולים לקבל החלטות יותר באמת. טובות בהמשך, וגם אם... חס וחלילה, השם ישמור, הכנסנו משהו מעובד, כמות קטנה זה לא כזה נורא, ולא צריך להלקוט את עצמנו על הדבר הזה, כי... סגור שהגוף ה... יודע לתקן גם נזקים שנגרמו, כן. כל עוד אתה לא מעמיס עליו נזקים בתדירות גבוהה מדי, מעבר ליכולת התיקון שלו, כן. הוא יתמודד, לא להיות ברגשי אשמה כמובן. כן, לא, לא, לא כי עצבות יכולה גם להשפיע, נגיע באמת. לזה. אגב, בחסידות, כבר אז את העצבות, בחסידות אומרים שאין שום דבר גרוע, אין שום חטא גרוע, כמו עצבות שמגיעה בעקבות החטא. Uh -huh. <laughs> כמה שהחטא חמור, העצבות שמגיעה בעקבותה, אבל זה אוי, מה עשיתי, איך חטאתי, גרועה יותר מהחטא עצמו. בדיוק סיפרתי. כדי כך. כן, סיפרתי לך קודם על, ה... על זה ששיניתי את החלב שלנו בבית מחלב צמחי אחד, שגיליתי שיש בו שמן חמניות, ואני יודע ששמן חמניות זה לא בריא בכלל, לחלב שאין בו שמן חמניות, הוא פשוט פחות טעים, הוא פחות קרמי כזה, ואשתי... האהובה והיקרה והמהממת, אז היא... זה כזה היא פחות אהבה את זה, והיא זרמה איזה כמה שבועות טובים, שתתה את הקפה שלה עם החלב הזה, והקפה שלו זה משהו מרכזי בחיים שלה. ו... <laughs> מה שאתמול התכנסתי לשברה את הכלים, לא ליטרלי, כן? לא פשוט או משמעות, אבל היא כזה, טוב, נמאס לי, אני קונה פיטריס, אני מכניסה את החלב עם הזה, ואתה תגיד לי זה, ואתה לא תגיד לי שזה לא מריא, ואני אשתה את זה בשמחה. והיום בבוקר היא התענגה הקפה שלה, ואתה רואה את העונג שהיא קיבלה מהקפה הזה. זה גם חשוב, העונג חשוב, כן. לכל הדברים במידה הנכונה, ואדם בוחר במודע. איפה הוא מוותר קצת, הוא יודע שהוא עושה איזושהי פשרה מסוימת כאן כדי להרוויח ממקום אחר, והוא לא מוותר בכל דבר בחיים, בכל תחום, איך אומרים, פורק כל עול בכל תחום. יאללה, אם כבר, אז בוא נאכל גם רוג הלחים וכרוס עונים ובוא כן. נתענג ורק נתענג, כן. אלא הוא עושה ויתור מקומי נקודתי קטן במשהו נקודתי, כן. אה, זה בסדר, זה, הגוף ישרוד את זה, גם דברים כאלה. כן, מתנקם מהר. כן, כן. נכנס קצת, מתנקם מהר. נכון. אתה יודע, אם כבר הזכרנו את הנושא של מה אני מכניס לג מתבקש לומר פה גם שזה רלוונטי גם למה אני בוחר להכניס לגוף שלי, לתוכי, לא רק בפן הגשמי של המזון או השתייה, אלא גם אני בוחר להכניס דרך העיניים והאוזניים שלי. מה אני בוחר לשמוע, מה אני בוחר לראות. כאילו לפעם אנחנו בוחרים ורואים ושומעים דברים שעושים לנו נזקים, שעושים לנו לא טוב. אם זה לשון הרע, רכילות, דברים רעים על אנשים אחרים, אם זה דברים מפחידים, מאיימים, אנשים עוררים חרדה אולי. זה באקשן חדשות, נכון, מדיה נכון. שהיא... מראות שגם עלול זה למחשבות לא טובות, כן. לא חסר דוגמאות. גם פה, אדם צריך לבחור. מה לגיטימי לראות? מה כדאי לי לראות? מה עדיף שאני לא אראה? כי זה יזיק לי, יזיק לחיים הנפשיים שלי, הרגשיים שלי, יחזיק אולי לזוגיות שלי, יזיק לשמחת חיים שלי. אולי ינג אותי בשנייה הראשונה, אבל לאחר מכן ההשלכה העתידית היא לא תמיד תהיה טובה. כן. <אח> אנחנו לא <אח> מחשפים דרך המסכים שלנו לאין סוף אינפורמציה ומידע מכל הסוגים, <אח> ובלי שום מסננים. כן. ואדם צריך להיות המסננת של עצמו, מה אני שומע, מה אני לא שומע. יש שיחות שצריך להגיד, אוקיי, בואו נעצור את השיחה, אני מעדיף לא לשמוע את מה שאתה רוצה לספר לי. האלגוריתמים של המדיה, הם גורמים בצורה כזאת שככל שאני רואה תוכן מסוג מסוים, שולח לי את אותו תוכן מסוג מסוים. אז זה גם עובד ביחד עם האלגוריתמים, ככל שאני אבחר לצרוך תוכן, נגיד, מהסוג הזה. למשל, או, או תכנים שבאמת מעצימים לי ומעשירים לי את הנפש ואת התודעה ואת הרווחה הנפשית והגופנית בטווח הארוך, אז, אז אני אהיה מוזן במדיה טובה יותר. זאת אומרת, גם לבחור את המדיה שאנחנו מכניסים אלינו, ודרך אגב, אם אתם נתקנים באיזה פיסת מדיה ברשת שאתם לא אוהבים, אתם יכולים להגיד לאלגוריתם שאתם לא אוהבים את זה, אוקיי? Okay? אתם יכולים לסמן שלוש נקודות ולהגיד, I don't want to see this, או אני לא רוצה לצפות בתוכן נכון, כזה יותר. נכון, נכון, נכון. אם התחלנו משהו שנראה לנו לא, לא, לא מתאים, יד לסגור, כן. עדיף לחתוך. כן. הדברים האלה לא רק צבעוניים, מפתים מאוד להמשיך לצפות בהם. כן. אבל כן, גם פה, זו השפעה לא, לא בריאה על גופנו ועל נפשנו בע לעקוב אחרי המתכונים שהם בריאים יותר. נכון, נכון. נכון. משפיע, למה, משפיע לנו על אה, הציפייה okay. ועל התת-מודע. כן, okay. גם, אתה יודע, גם ברמה של הטלוויזיה והסרטים, סרטי אה, אימה, או סרטים עם דברים לא צנועים לנו אחר כך פגיעה בכל אחרי הזוגיות לפעמים. Mm -hmm. דברים האלה משפיעים. Okay. ואדם צריך לשמור על עצמו, לשמור על נפשו. מעולה. אז דיברנו על תזונה אוכל, ודיברנו על תזונה, על תזונת מדיה, אוקיי? Okay? תזונת תוכן, נקרא לזה ככה. אה, איזה... דברים, איזה פעולות פשוטות או איזה הרגלים קטנים אנחנו יכולים להכניס בתחום של התזונה שלנו כדי לתמוך בריפוי העצמי שלנו ובבריאות שלנו. אוקיי, okay, האמת שעל תזונה אפשר להתמקד לא בפודקאסט אחד, אלא כן. באמת... קורסים שלמים. קורסים שלמים, אני מלמד רפואה תזונתית, זה קורס mm -hmm. של שנה שלמה, 30 מפגשים, שלוש שעות כל מפגש, זה עולם ומלואו. אז באמת ככה על רגל אחת, יש המון דברים שאפשר לעשות. גם דברים פשוטים שאפשר <אח> באמת ליישם מעכשיו. הדברים הכי בסיסיים בעיניי באמת, זה קודם כל המודעות להאם אני עכשיו צריך לאכול. כי לפעמים אדם אוכל פשוט כי יש אוכל. הוא מגיע לאיזשהו מקום, בין אם זה הביתה, בין אם זה לאיזשהו משרד, מקום עבודה, אירוע, חברים, כנס, לא משנה איפה, ואוכלים כי פשוט יש, כי יש אוכל. Mm -hmm. אז אדם צריך רגע לעצור ולשאול את עצמו, האם אני באמת צריך לאכול עכשיו? הגוף שלי רוצה עכשיו לאכול? יש לי תיאבון בריא לאכול או שאני אוכל כי הגיע השעה שתיים, כי כולם הלכו לאכול עכשיו, כי יש אוכל, כי כולם אוכלים אז זה משהו חברתי? למה אני אוכל עכשיו? Mm -hmm. כי כשאנחנו אוכלים, כשהגוף לא צריך לאכול, זה מעמיס עליו, זה מקשה עליו, מעבר לצבירת משקל כמובן, ברוב המקרים, זה מחליש אותו. אז... ההתבוננות הזאת לפני כל אכילה, האם באמת הגוף עכשיו משדר לי, תביא לי אוכל. כשהגוף רוצה לאכול, הוא יודע להגיד את זה בצורה מאוד ברורה ויפה, מבינים אותו היטב, מה שנקרא. <laughs> לא צריך לדמיין שהוא רוצה לאכול. מרגישים את זה. אבל צריך לראות האם באמת אני עכשיו רוצה לאכול כי משעמם לי, כי היה לי יום קשה, כי אני רוצה פיצוי או תגמול על איזשהו משהו שקרה לי היום או אתמול או בכלל בחיים שלי, או שאני באמת צריך לאכול עכשיו. יש, uh, שמעתי פעם איזו הרצאה. שדיברו שם על ארבעה סוגים של רעב, או חמישה סוגים של רעב, אני זוכר ארבעה מהם. אז דיברו על רעב שהוא בכלל רעב רגשי, שהוא צורך רגשי בשעמום, או במשהו שצריך גיוון, או ב... הוא בכלל רעב רגשי, שרוצה להתמלא דרך אוכל, אכילה רגשית, מפני שיש לך גם הכשרה כזאת, נכון, הכשרה, אתם תפנים בהכי נכון. אז זה בכלל יושב על הכשרה. עולם לא, הרבה אנשים רגשי. אוכלים מהסיבה הזאת. כן, כן. גם חלק גדול מהעבודה שאנחנו עושים ברפואתה זה... להבין רגע אחד, לדעת להתחבר רגע אחד לרגע שיושב שם, ולטפל בחסך רגשי שנמצא שם, כי כנראה יש שם איזשהו חסך נכון. רגשי שמקבל נכון. מענה דרך תזונה, אבל זה חסך, חסך בכלל שהוא לא קשור ל, לתזונה, הוא נכון. קשור בדרך כלל לילדות. אה, או לאהבה שקשור לאוכל. קשורים אוכל ואהבה. אבל יש את החסכים הרגשיים, יש את הרעב הרגשי. לפעמים הרעב הוא שאני בכלל צמא. ואני מתבלבל, אני מתבלבל בין צמא לבין רעב, לשתות מים יכול מאוד לעזור לי. לפעמים הרעב שלי הוא... אה, הוא uh, בגלל שאני לא אוכל את הדברים הנכונים, ואז יש לי מחסור בניוטריאנטים, נכון, באבות מזון. נכון, בהחלט יכול להיות. ולפעמים uh, הרעב הוא שבאמת הגוף שלי צריך נכון, לאכול. נכון, נכון. <laughs> אגב חילק את זה בצורה מאוד uh, פשוטה, כן? לשני סוגי רעב. Oh. יש רעב ויש את הרעב הצודק. <laughs> יש רעב ויש רעב צודק. אז רעב שהוא בלי המילה צודק, הוא רעב לא צודק. אוקיי. Okay. הרעב הצודק, אומר רעב. לעולם לא יאכל אדם, אלא כשהוא מרגיש רעב, אומר הרבם, רעב צודק. <ע> כשאתה באמת רעב, לחכות לתיאבון בריא, אגב, גם מבחינה פיזיולוגית, אפשר להעריך על זה פה שעות רבות, כן. אני אגע בנקודה, יש מעלה בלחכות לתחושת רעב אמיתית. כן. יש הורמון שנקרא גרלין, הורמון הרעב, הוא עולה כשאנחנו מרגישים רעב אמיתי באמת, יש להורמון הזה המון יתרונות. החל משיפור יכולת קוגניטיבית, החל מפעילות נוגדת דלקת, החל משיפור מצב רוח. זאת אומרת, זה בריא להרגיש רעבים מדי פעם. Mm -hmm. יש אנשים שאתה יודע, מקדימים תרופה למכה. Mm -hmm. לא מחכים להיות רעבים, אומרים, אוקיי, אני אהיה רעב עוד שעתיים, שלוש, אני, אני אוכל עכשיו, משהו. כדי לא להיות רעב בהמשך. לא, לא, תחכו, תחכו לרעב הזה, זה טוב. לא להרעיב את עצמך, לא להגיע למצב שאתה מורעב כבר ממש על קוצים וחסר סבלנות ורק חושב רק על אוכל. אנחנו חושבים תאבון הבריא הזה. הרעב הוא חבר. זה, הוא חבר, טוב להכיר אותו, mm -hmm. לא צריך לפחד ממנו, לא צריך להימנע ממנו. אדרבה, הוא כן. סמן חיובי לחיינו, ויש לו כאמור גם תועלות. אנחנו גם מרוכזים הרבה יותר כשאנחנו קצת רעבים ולא מלאים מפוצצים. אז זה באמת אולי הכלל הראשון החשוב ביותר. טיפה המודעות הזאת, ולפני כל המזלג הראשון, האם אני באמת עכשיו צריך לאכול לגוף? הוא אומר לי, תביא לי אוכל, או שלא. <אח> ואם לא, אז... אוקיי, אז אני אדחה את זה בעוד איזה שעה. בוא נראה עוד שעה מה קורה. כן. אולי שעתיים, בוא נראה. <אח> למה עכשיו? מה הלחץ? האוכל לא יברח. אוקיי. <אח> <Okay>. הכלל <אח> השני החשוב... זה כאשר אני כבר אוכל, בחרתי לאכול כי הגעתי למסקנה זה הרעב הצודק. Mm -hmm. פה אין חוכמות, אני רעב. Uh, מזל טוב, הגיע הזמן לאכול. ועכשיו השאלה הגדולה שאיתה מתמודדת רוב האנושות זה מתי לעצור. וגם פה כותב הרמב״ם שלא יסבע האדם, אל תהיה שבע. והוא מסביר מה ההגדרה לשובע כשהקיבה שלך מלאה. אם אתה מרגיש שבע, כותב הרמב״ם, תדע לך שבהכרח הקברה שלך כבר התמלאה עד מלוא נפחה ואפילו התרחבה מעבר לגודלה המקורי. והדבר הזה גורם, על פי הרמב״ם, גם על פי המדע אגב, לפגיעה קשה ביכולת העיכול. כי כשהקיבה מתרחבת ומלאה כולה, היכולת לערבל את המזון עם מנזימי העיכול והחומצות בקיבה היא הרבה יותר נמוכה. היכולת לכווץ, לערבל את התכולה הקשה, יש התנגדות לקיבוצים, הקיבה מלאה וקדושה בתכולה של מזון. קשה לערבל, לא יימגע בין המזון לחומצות, המזון לא יתפרק בצורה אופטימלית mm -hmm. לחלקים היסודיים שלו כדי שיספגו בצורה טובה. התוצאה תהיה שאנחנו א', נעמיס על הגוף, אנחנו נעבוד הרבה יותר קשה, נתעייף הרבה יותר, אבל מעבר לעייפות, לא נספוג חומרים שהגוף אמור לספוג אותם, אותה ארוחה. לאכול את המזון הבריא זה נחמד מאוד, לא, זה לא מספיק. אם זה יצא בשירותים, לא עשינו כלום. יש משפט, אתה יודע, אנשים, uh, כולם מכירים אותו, אתה זה מה שאתה אוכל. Mm -hmm. אז זהו שזה לא נכון. אתה זה לא מה שאתה אוכל. אתה זה מה שאתה סופג ממה שאתה אוכל. Mm -hmm. אם לא ספגת, אז מה אם אכלת? אם יצא בשירותים, למי יאכלת פה? כן. לדגים בים? לפעמים זה עדיף. אולי, <laughs> תלוי מה אכלת, נכון. כן. אבל העיקר באמת זה לספוג את הדברים החיוניים, ולכן פה גם איך אתה אוכל, כמה אתה אוכל, מאוד משמעותי, מהנקודה הזאת. ולכן אדם צריך אה, לעצור בזמן. כשהוא לא מלא, לא מפוצץ. רמב"ם כותב, לשיר רבע מהקיבה ריקה. עכשיו, אנשים שואלים, איך אני יודע עם הקיבה שלי? רבע ריקה, חמישית ריקה, שישית ריקה. אין לי איזה מד למילוי הקיבה, לאינדיקציה. אז כלל אצבע. אדם צריך לסיים את הארוחה בתחושה שהוא יכול בקלות, בלי מאמץ, לאכול עוד שליש ממה שהוא אכל עד אותו רגע. אם נאכול עוד שליש, יהיה כבר, אני אוכל, אני יכול לאכול עוד שליש, אבל זה כבר לא בקלות ובתאווה רבה, כנראה שעברת שלושת רבעי וקיבה, הגיע הזמן לעצור כבר. צריך להרגיש אחרי ארוחה, שאלו אותך, את, אתה רעב? לא, אני כבר לא רעב. אתה שבע? אני גם לא שבע, אני במקום טוב באמצע ככה. אי שם באמצע, בין רעב לשובע, שם צריך לעצור את הארוחה. להרגיש טוב עם עצמך לא מלא ולא רעב זה מפתח לעיכול ברמות אחרות לגמרי, עיכול אופטימלי. הגוף כבעיכול טוב, א', ידע לא לספוג דברים שהוא אמור לא לספוג אותם מהמזון, ולספוג דברים חיוניים. Evet. יש אגב דוגמאות למכביר, אני יכול פה לרצות על זה שעות רבות, okay. על כמה אנשים נמצאים בחסרים תזונתיים, לא כי הם לא אוכלים את המזונות הנכונים, כי הם אוכלים אותם בצורה לא נכונה, בין היתר כמות לא נכונה. אתה גם פחות עייף אחר כך. חד משמעית, אתה פורה יותר, חד יותר, יצירתי יותר, מרוכז יותר, mm -hmm. שמח יותר. זה, זה, ממש ככ כאילו עד רמת מלאות, כי אחרי אחר, זה גם יש אחר. דאון מאוד מאוד רציני, כי הגוף מתקשה מאוד להקל את עכשיו, כל הדבר. עכשיו ניתן לו פה טיפ פרקטי להלקל המאזינים כן. שלנו. איך עומדים בכלל הזה? כי הרי זה, אחרי הכל אני מקשה על עצמי. אתה אמרת פה סיסמה, אל תהיה שבע, כן. תעצור בזמן. כן, אה, סיסמאות. כן, קנית אה, לאפה שוועמה, אה, אתה אה, לא... אל תהיה אה, שבע, לא, תודה רבה על הסיסמה. עוד, <עוד> סיסמה ל... <עוד> למגירת הסיסמאות שלנו. כן. איך עומדים בזה בפועל? אז הנה משהו פרקטי. כן. לפני כל ארוחה, אדם כדאי שיחליט מראש כמה הגיוני לאכול. הגעת הביתה, יש לך סיר מג'אדרה על הגז, אתה מכין סלט, בוא תחליט מראש, האם הגיוני לאכול עכשיו קערת מג'אדרה, שתי קערות מג'אדרה, שלוש קערות, פרוסת לחם, שתי פרוסות, שלוש, חמש פרוסות, כמה הגיוני בעיניך עם הסלט, עם איזו תוספת, לא משנה מה אתה בחרת לאכול, mm -hmm. כמה הגיוני לאכול באמת. ולכך שהחלטת כמה זה הגיוני ונכון, ולא מוגזם, וטוב, תאכל את המנה שהחלטת. וגם אם אחרי שסיימת, אתה עדיין מרגיש רעב, תעשה את הפ נקדים קודם צעד אחד אחורה. אדם ממוצע שלא מודע גמר לאכול את המנה שהוא לקח לצלחת ועדיין מרגיש רעב. מה עושה אדם נורמלי במרכאות? הוא לוקח עוד מנה, הוא עדיין רעב, מה זאת אומרת? הוא גמר לאכול רעב, עוד מנה. ניגשים לסיר, ממלאים את הצלחת פעם שנייה. וחשוב לדעת שלפעמים הסובה מגיע לאחר 17 עד 20 דקות מתום הארוחה. לכן גמרת את המנה שהחלטת מראש שכלית שהגיוני לאכול אותה, שאמורה להספיק לי. גמרת אותה, אתה עדיין רעב. ק לך תעשה משהו אחר בבית, תענה למיילים, תקרא ספר, צחק עם הילדים, דבר עם בן בת הזוג שלך, תעשה כל דבר, ת, מה, משהו שהוא לא קשור למטבח ולאוכל. אם לך עשרים דקות אתה עדיין מרגיש רעב לאכול, לך תאכל, זה רעב צודק, כנראה שלא אוכלת מספיק. Mm -hmm. אבל ברוב המקרים, לא אגיד כל המקרים, אבל ברוב המקרים, פתאום אחרי עשרים דקות כבר אין תחושת רעב, כן. הרעב נעלם. כן. כי לוקח זמן עד שההרמונים שלה, שיוצרים את השובע, עד שהם קולטים שהגיע <קסוק> <קסוק> מספיק <מגיע> סוכה, משתחררים מהלבלב, מגיעים אל המוח, יוצרים פרושת שובע, לוקח זמן. <קסוק> ולכן ההחלטה אה, לאכול את המנה שהחלטתי שהיא הגיונית, לעצור ל-20 דקות, לשיח את הדעת במשהו אחר, שלא להתחשוף לאוכל ואז לחזור ולראות האם אני עדיין רעב או לא, טיפ פרקטי שמציל אנשים מאכילת יתר. <מאמן> דרך אגב, זה משהו שנתחלתי לעשות מאז ששמעתי את ההרצאה שלך, ו... זה פשוט שינה לי את, ה... שינה לי את, ה... את הגישה עם האוכל, וזה הקל עליי בצורה מאוד משמעותית, לדעת כמה אני אוכל. אז תודה רבה על זה. בשמחה, שמחה. זה דברים פשוטים שזמינים לכולנו, רק, רק לזכור לעשות אותם. <laughs> זה תשמע, יש טיפים על תזונה, באמת, למכביר, גם כל טיפ אני יכול להגיע, אני פה נגיע פה בנקודה, בכל טיפ, אני אפשר להרחיב עליו, על הפנגנון הפיזיולוגי שלו, למה זה חשוב, מה באמת קורה כבר. כן, אתה יודע, אתה בן אדם שמאוד נכנס לעומק לפרטים, וחוקר את הדברים. אגב, לא סתם, אני חושב שכשאדם מבין, גם בלימודים, אני שם דגש על הבנה עד רמת המולקולה, מה שנקרא. עד היסודות של היסודות. מה באמת קורה אם עושים א', ב', ג', מה קורה אם לא עושים ד', ה', ו', זה נותן לו מוטיבציה הרבה יותר גדולה לשמור על הכללים. רק okay. להגיד למישהו, אל תאכל חלב, לא בריא. אז הוא שמע. כשהוא מבין מה יש בחלב, איך נוצר חלב בימינו, מה הפרות אוכלות, מה הן מקבלות, מה קורה okay. לחלב מגיע למפעל. כשהוא מבין מה קורה, מה זה עושה, מה ההשלכות, מה אומרים המחקרים, פתאום יש לו הרבה יותר כוחות לעמוד גם מול הפיתוי הרלוונטי. כן. Okay. ולכן אני שם דגש תמיד על באמת ההבנה מעמיקה של מנגנונים פיזיולוגיים, מנגנונים ביוכימיים, כי כשאדם מבין, הסיכוי שהוא יישם הרבה יותר בשביל גדול. בשביל זה אני ממליץ לקרוא את המאמרים באתר שלך. כי יש כל כך הרבה מאמרים. הרבה מידע שם, הרבה וכל מידע. וכל כך הרבה מידע שנכנס לדקויות של הדברים, באמת, אפשר להבין, זה. וזה בחינם וזה פתוח. יש מאות מאמרים ללא. שם, זה בגוגל, המרכז לרפואת הרמב״ם, קופץ מיד בגוגל, מאות כן. מאמרים עם המון ידע, ולא סתם ידע, עם הסבר על כל כלל שאני אומר שם, כל המלצה. מגובה במנגנון הפיזיולוגי שתומך בה ובמחקרים שתומכים בה. Mm -hmm. אדם יכול להבין. מהמם. לא רק לדעת מה לעשות. אז התחלנו, הכותרת של השיחה הזאת, זה כל הנושאים האלה, איזה ש... ש... על... דברים נמצאים בשליטה שלנו. אז דיברנו על תזונה, ואמרנו בתזונה על מה אני, קודם כל, מה אני לא מכניס, אחר כך מה אני כן בוחר להכניס. דיברנו על, על... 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 על מהו הרב הצודק, ועל על... על... מינון, ועל איך לאכול מתי ש... מתי שאנחנו באמת צריכים לאכול, ושזה בסדר להרגיש רעב, ולדעת מתי לעצור. לא בסדר, להצור. אפילו כדאי להרגיש רעב. אפילו, כן, כדאי להרגיש רעב, ואפילו אה, לפני שאנחנו ניגשים לאכול, להחליט מה... כמה, כמה, כמה אנחנו נכון. אוכלים, כמה, כמה הגיוני לאכול. מראש, איך תראה הארוחה סיימת שלי? סיימתי לאכול, אחרי 20 דקות אני מחליט נכון. אם אני מח אוכל. אני אוכל עוד. אדם לוקח לעצמו פרוסה, ואחרי זה עוד פרוסה, ועוד פרוסה, והוא okay. לא החליט מראש כמה הוא הולך לאכול, הוא אוכל עד שכל עוד יש מקום, כל עוד אפשר לאכול. לפ לפני שאנחנו עוברים לנושא הבא שנעשה בשליטתנו, יש לך עוד, עוד טיפ אחד או... או טיפ, טיפ אחד, זה נוסף, או, יש עשרות רבות, אני צריך לבחור פה, אתה יודע, זה כמו לשאול את מי אתה יותר, טאבו איתי, מה, סימצע אחד שאני רוצה שתביא לפה, שזה לסיים לאכול בערב. Oh. שעת עיתוי האכילה, כן. הרבה okay. מדבר הרבה, שמה שרלוונטי לבריאותנו זה לא רק אה, מתי אתה אוכל, אה, סליחה, לא רק כמה אתה אוכל, ולא רק מה אתה אוכל, אלא גם מתי אתה אוכל. יש זמנים של הגוף מאוד טוב לאכול, שהוא רוצה שנאכל, יש זמנים של הגוף מאוד לא טוב שנאכל, ועדיף הזמנים האלה לא לאכול. אה, אחד הזמנים האלו הוא השעות שקרובות לשעת השינה. מכיוון ששעת השנה היא שעה מאוד יקרה. שנה היא זמן יקר מכל יקר. קורים בתהליכים בלתי רגילים של ריפוי ושיקום. החל מתהליכים אגב נפשיים של עיבוד זיכרונות, עיבוד מידע חלה בתהליכים של uh, תיקון רקמות בגוף שלנו, סילוק רעלים, uh, חידוש רקמות. Uh, ניקוי תאי סרטן. <TAN>. חיסול תאי סרטן שקורה כל היום, אבל בעיקר קורה יותר בלילה. Mm -hmm. התאים שהחיים הזה פועלים יותר בלילה בזמן שנה מאשר ביום. Uh, אז הזמן השנה הוא הזמן יקר, ואנחנו לא רוצים בזמן השנה בעצם להפיל על הגוף שלנו עוד משימות שיסיחו את דעתו מהמשימה העיקרית. למשל, למה הדבר דומה, כן? אם עכשיו לצבא יש לו כרגע, האויב העיקרי שלו זה, זה חזית הצפון לצורך הדוגמה. אם עכשיו תפתח, תפתח עוד חזית מהדרום, מהמזרח, מכל מיני כיוונים, צריך להסיט כוחות, לחלק כוחות בין כל החזיתות, זה יקשה לצבא להילחם. תן לצבא כרגע את החזית העיקרית, אל תפיר לו עם חזיתות אחרות, פחות רלוונטיות, אתה לא להתמקד במטרה העיקרית שלו. כי מערכת העיכול זאת מערכת שצורכת המון אנרגיה ומשאבים מהגוף. לא רק שצורכת המון. המון אנרגיה, ואם בעצם נאכל לפני השינה, אז זה עוד בעצם, עוד חזית שפתחנו, עוד משימה כבדת משקל שתדרוש המון אנרגיה. לא רק שתדרוש הרבה אנרגיה, אנחנו אומרים, אוקיי, הגוף יחלק לצורך העניין, יש לו הרבה, הוא יחלק. לא, לא, מעבר לזה שהיא שצורכת הרבה אנרגיה, היא מקבלת את העדיפות העליונה על פני כל שאר המשימות. רגע, אבל תגיד, חיסול תאי סרטן נראה לי יותר חשוב מאשר כרגע ההתעסקות עם האוכל. עם כל הכבוד, אבל סרטן לא מסכן את חיינו, בדיוק. חשוב אבל לא דחוף, כי אם האוכל לא יעבור עיכול אופטימלי, האוכל יירקב במערכת העיכול, במעי שלנו, וריקבון זה ייווצרו טרלים בכמות מאוד רבה שסוף כל מחזור הדם, ואת זה הגוף חייב למנוע בכל מחיר. אז אם הגיעה ארוחה לפני השינה, הגוף ייתן את כל העדיפות, יש, ישקיע את כל, יעבור את כל הכוחות, כל החיילים, ח, סדיר, מילואים, להתעסק עם עיכול אה, הסעודה. רגע, הוא גילה. הוא יקריב את מערכת החיסון כרגע, אפ... כי יש סעודה שהגיעה. אפילו לא נשטוש קטן לפני השינה, זה תפוח. <laughs> أو, אני, תמיד שואלים באמת, אומרים לי, תשמע, אני אוקיי, ארוחה זה מכביד על הגוף, אני מבין אותך, אני לא אוכל פותח שולחן פה ב-11 בלילה. כן. <laughs> <laughs> אני, אני ברמה אישית מפסיק לאכול בעד 6, שש... לפעמים בשבע אם הגזמתי, אני... הגוף שלי כבר רגיל לזה, אני לא, <מדיר> לא, מדיר> לא, מדיר> לא יכול בכלל לחשוב על זה. מדהים, מדהים, מדהים. עמך יראו וכן יעשו. כן, <accomplice> אבל זה לפני... כלל מדהים <מכל> לבריאות. <מדיר> לפני איזה שבוע הייתי ב... הלכתי ל... עם הבן שלי לאיזה בית של חבר, זה היה בערב. אמא שלו, הנה, תראי, תראי נשאר לי מהחג, והיה לי כזה עוגה כזאת כזאת קטנה, פאי לימון כזה קטן, עם כזה קצפת למעלה, בדרך כלל לא אוכל דברים כאלה, עדיין איזה ביס כזה, והיא מביאה לי כזה, קח בבקשה. ואז אני שומע אותך מספר את הסיפור שאתה הולך לספר עכשיו, ואני חושב לעצמי, <laughs> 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 הכיסאות של המסעדה כבר הפוכים. אמרתי לה, וואי, תקשיבי, אני אשמח אם תשימי לי את זה בצלחת לדרך, אני אביא את זה מחר לאשתי. כן, כן, האמת שאנחנו מתמודדים עם ניסיונות כל הזמן. כן. ידע הוא כוח לעבוד בניסיונות האלו. כן. חד משמעית. אז רגע, גם לא דבר לה... קטן? נחזור, כן, נחזור לדבר הקטן. אז קודם כל, אני אומר את האמת. אין ספק שדבר קטן יעשה פחות נזק מארוחה גדולה לפני השנה. כן. אבל האמת, עכשיו מגיע לאמת לאמיתה. זה האמת, אבל יש אמת לאמיתה. האמת לאמיתה שגם דבר קטן, גם מי שאומר לי, תשמע, אני לא פותח שולחן פה ב-13 בלילה, אני אתה יודע, אולי איזה לוקח איזה תפוח קטן, איזה תמר עם אגוז מלך, איזה מעדן אולי, אוכל איזה פרי, משהו קטן, כוס תה עם שתי עוגיות קטנות, לא משהו משמעותי. האם זה באמת בעיה? התשובה היא, זה בעיה. ובאמת, כדי להסביר למה זה בעיה, כי זה באמת לא מטלה כבדת משקל, אכלתי שתי עוגיות קטנות. אז זה סיפור שמעביר את המסר בצורה מאוד מאוד טובה. תדמיינו מסעדה. שפתוחה כל יום, מתשע בבוקר עד אחד עשרה בלילה. בשעה עשרה על אחד עשרה, המלצרים מבחינים שאחרון הסעודים כבר סיים את הסעודה, שלם את החשבון, יצא מהמסעדה. זהו, נגמר היום, הם מתחילים לסגור את המסעדה. מרימים כיסאות, נועלים את הקופה רושנת, שוטפים את הכלים, מכבים את המזגן, שוטפים את הרצפה. זהו, נגמר היום, זהו. פתאום בחמישה על אחד עשרה, מגיע מישהו מהרחוב עם הפלייר של המסעדה ככה, מנפנף להם עם הפלייר. הוא רואה כבר כיסאות באוויר, חושך במסעדה, אומר להם, חבר'ה, מה זה, מה אתם סוגרים? מה, כתוב שוב בפלייר, כתוב, אתם פתוחים עד 11. הגעתי בזמן, חמישה ל 11. טוב, הוא צודק, אם כתוב, אז כתוב, אין להם ברירה, כתוב עד 11. הוא הגיע בזמן, חמישה ל 11. מכניסים אותו. אבל הוא מיד מרגיע אותם, ואומר להם, חבר'ה, אבל אל תדאגו, אני יודע, אני גם הייתי מלצר פעם, אני יודע. לא באתי פה כל החבר'ה, אני גם לא רוצה עכשיו לפתוח שולחן פה, מנה ראשונה, מנות עיקריות, ת אני רק רוצה כוסמית גזר, אני שותה בדקה וחצי, משלם לכם, יוצא, לא מפריע לכם, לא ראיתם אותי פה, טיק טק. עבור אותה כוסמית גזר קטנה, הם צריכים להוציא את המכונת מיצים על כל עשרים החלקים שלה, שכבר שטפו אותה, שוב היא תצטרך להם עוד פעם, להוריד כיסא שיוכל לשבת, לפתוח את הקופה רשמת שיוכל לשלם, להדליק את האור. בקיצור, עבור אותה כוסמית גזר קטנה, מסעדה חוזרת לפעול כמעט כאילו זה אמצע היום. והנמשל הוא ברור, הגוף שלנו עוש יש הורמונים שרמתם עולה לקראת השינה כמו מלטונין, יש הורמונים שרמתם יורדת לקראת השינה כמו קורטיזול. אכלת רק את העוגייה הקטנה, עבור אותה עוגייה קטנה, פתאום צריך להפריש גסטרין מהקיבה, חמוצה הידרוכלורית, אינסולין מהלבלב, המילה זה מבלוטות הרוק, עוד המילה זה מסוג אחר מהלבלב, פרוטיאזות מכאן, מצמרה מכאן, מה, הכל חוזר עבור שתי עוגיות קטנות. הגוף חוזר לפעול כמעט כאילו זה אמצע היום, שיבשנו את כל ההכנה לקראת השינה. אז מצד האמת לעמיתה, בשעות שלפני השינה, והרמב"ם כותב, רצוי לפחות שלוש שעות, מה טוב ארבע שעות, אבל גם שלוש זה בסדר גמור, זה יפה, איך אומרים המהדרין, ארבע שעות לפני השינה, לא לאכול גם לא גרגר של מזון, ממש שום דבר. מים אגב אין בעיה, מי שצמא שישתה, חליטות צמחים, בלי סוכר כמובן, אין בעיה, כן, את הסוכר לא רואים, זה נראה מים, אבל סוכר זה אוכל, אז חליטות תה, צמחים, או מים, אין שום בעיה. מעבר לזה, באידיאל, עדיף לא להכניס שום דבר, ובאמת אני אומר פה למי שמקשיב לנו כרגע, שהקפדה רק על הכלל הזה לבדו, זה פשוט מהפכה לחיים. מהפכה. משקל שמתאזן, חיוניות, אנרגיה, השינה משתפרת. עצירויות מי שסובל משתפרות כי המעיים יש להם יכולת להתרפא ולהתחדש בזמן השינה הזאת, הם לא עסוקים בקול אסודה, יש להם זמן לחדש תרירית, להתרפא, צרבות נעלמות לאנשים. השפעות בלתי רגילות, איך החיסון מתחזק? וזה כל כך קטן, ובטח אתה יודע, יכול להיות שבהתחלה, אם יש לי הרגל כזה לאכול כל ערב, אז הגוף מצפה למנת הסוכר שלו אולי בערב, או מנת ההתחלה הכי קשה. הארוחה שלו, אבל אם תוך שבוע, לגוף גם לוקח המון זמן, כאילו מעט זמן להתרגל, זאת אומרת, תוך שבוע אני מייצר את ההרגל הזה רק שלוש שעות לפני השינה, אני הולך לישון ב-11, אז עד שמונה אני כאילו מכניס את הדבר האחרון, שבע, שמונה אני מכניס את הדבר האחרון, ואחרי זה אני יודע שאני פשוט לא לא אכל כלום, נכון. יכול להיות שבערב שבע... הראשון זה יהיה קצת מבאס, כי הגוף כאילו ידרוש מצפה. את החיידקי נכון. המעיים, נכון. י... י... ידרשו את המנה שלהם שהם רגילים לקבל במחזוריות, והם לא יקבלו אותה. יום שני זה יהיה טיפה... טיפה, יותר, טיפה קשה, טיפה פחות אבל, יום שלישי טיפה קשה, באמת. כבר לא צריך קשה. צריך לעבוד את הימים הראשונים הקשים יחסית, לפעמים מי שהרגיל יכול לאכול בצורה כזאת. ואחר כך יש לך הרגל, הרגל חדש. ודי מהר הרגל חדש. ויש נכון. לך הרגל חדש, והרגל כזה קטן, זה כל כך פשוט, זה כל כך קטן, נכון. יכול להשפיע בצורה כל כך משמעותית למש, על הגוף שלנו, על הפעולות שלנו. אגב, פה אני רוצה כן לומר ולסייג, לא ניגרם נזק אם מח... אדם נחל אתמול מאוחר בלילה. הגוף גם יפצל למחרת. הבעיה מתחילה ממי שזה הרגל חייו. מי שכל כן. יום, תרדי או לא יותר דיוק כל לילה, נוהג לאכול בלילה. כן. אז גם אדם שמקפיד על זה, וגם אני מקפיד על זה, יסודת שבת, שלפעמים קורית בהם בשעות יותר מאוחרות, או אירועים משפחתיים, שאתה רוצה להיות חלק מזה וגם לאכול, כל את זה הוא נקודתי פעם ב... בסדר. זה בסדר. כן. מותר לשחרר, מותר ליהנות, לא צריך להיות פנאטים, אבל לזכור לאן לחזור. כן. שרוב ימות השבוע... זה הבסיס. חמישה ימים לפחות, בוא נאמר ככה, זה רוב הרוב המחיר של השבוע, להקפיד על הכלל הזה. יום יומיים סטית, היה אירוע משפחתי חגיגי, זה בסדר, הגוף התמודד. מעולה. יופי, אז דיברנו על, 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 על איזה דברים נמצאים בשליטתנו שיכולים להשפיע על הבריאות שלנו ועל הריפוי שלנו, אז דיברנו על תחום התזונה. בהחלט. אגב, אני רוצה לתת עוד איזו נקודה באמת מוטיבציה, דיברנו על מוטיבציה שכלית. כן. הכלל הזה, מעבר לסיפור הנחמד על מסעדה, סיפור אמיתי כן. לכל דבר ועניין. כן. באמת, אנשים חוששים ובצדק מהמחלה הלא פשוטה, מחלת הסרטן, לצערנו, שהיא באמת מגיפה בחברה המערבית. ובאמת, פה אני רוצה להוריד את הנקודה. אנשים צריכים לדע ש... כל גידול, לא עלינו ולא על אף אחד בעולם, מתחיל תמיד, ללא יוצא מן הכלל, מתא אחד בלבד ששרה, שיצא מהמשמעת, והתחיל להתחלק בלי בקרה. ויש לגוף מנגנונים שיודעים לזהות את זה בזמן. הגוף יודע שזה עלול לקרות מדי פעם, הוא לא מופתע שזה קורה. Mm -hmm. ויש לו מראש מנגנון לתקן את הבאג הזה, לטפל בבעיה הזאת עוד שהיא קטנה. Yeah. אלה תאים שנקראים תאי NK, Natural Killers, תאים של מערכת החיסון, הסרט של מערכת החיסון. הם מסרים בכל הגוף, מזהים תאי גוף מקוריים שלנו, שעברו התמרה להיות תא סרטני, ומחסלים אותו עוד שהוא תא אחד, תא אחד, חמישה תאים, עשרה תאים, לא גידול שכבר אין עליו שליטה. ואותם תאי נטרול קילרס פעילים כל הזמן, אבל פעילים יותר, ביתר פעילות דווקא בזמן השינה. אם אדם אוכל לפני השינה, הגוף ישקה את רוב משאבי האנרגיה לעיכול הסעודה, אחרת המזון יירקב, ואת זה הגוף לא מוכן לקבל בשום אופן. אז באותו לילה שאכלת מאוחר בלילה, באותו לילה, הטייניאט שרל קילרס יעבדו בצורה תת-אופטימלית, לא בצורה האופטימלית שלהם. עלולים לפספס ככה את האס אז אם זה קרה פעם בלילה אחד, למחרת יהיה פיצוי, הכל יהיה בסדר. אבל אם זה קורה כמעט כל לילה, פה מתחילה הבעיה. Mm -hmm. ואז הסיכון לפספס את האס הרטן הולך וגדל, וככה בין היתר נוצר גידול. קריסת מערכות ההגנה. זה לא רק החשיפה לרעל שגרמה לזה, זה גם היה אה, טריגר אחר, מותציה ב הוא לא ]Mm. פעם קורה כי אדם בחר ברגלי חיים שמקשים על מנהיגת החיסון שלו לעבוד. יש לכם מערכת חיסון חזקה, מדהימה, פשוט תנו לה לעבוד. מהמם. מהמם. בעיקר בלילה. מהמם. בזמן השינה. מהמם. זה לא לאכול אחרי שופכים את הכיסאות של המסעדה בבטן שלנו. מעולה. אז מעבר לתחום של התזונה, על איזה עוד תחומים אנחנו יכולים לקבל שליטה? קודם כל, הרמב״ם כותב... שגם אדם שיאכל חסה וגזר אורגנים כל היום, המזון הכי טבעי, הכי בריא, רק בריא, ינביט הכל, רק מחמצת, הכל, המהדרין מן המהדרין בריאותית, כותב הרמב״ם, אבל לא יתעמל, יכלה לבסוף. אלה מילותיו. התנועה <תנועה> <תנועה> היא משהו קריטי לחיינו, אנחנו נועדנו לנו, אנחנו בנויים לנו, אנחנו זקוקים לתנועה הזאת. והיום בחברה המערבית אנחנו לא נעים מספיק, לא זזים מספיק, בעבר, לא לפני הרבה שנים. היינו סוחבים בולי עץ הביתה שלנו, חמב"ם בחורף, שקי חיטה, שקי אורז, דלעי מים, לא היו מכוניות, היינו ניידים כל הזמן, הרבה יותר פעילים, עומדים על הרגליים רוב שעות הימא, משרדים נוראים. זה נועד הגוף שלנו, זה מה שהגוף שלנו לעשות. היינו אור העצות או חקלאים, היינו בחוץ. או ציידים לקטים, נכון, היינו עובדים, עבודת כפיים, עבודה שקשורה לתנועת הגוף. ואנחנו רובנו כל היום יושבים במשרד, מול המחשב ומול הלקוח. ו... ואין תנועה. אין תנועה. בעבודה, מהאוטו הביתה, גמרנו, נגמר, לא זזים מספיק. ואז כל כך הרבה נשים סובלות היום מאוסטיאופורוזיס, בעיקר את נשים, אבל זה לא רק נשים. אוסטיאופורוזיס איזו לא החלשות של העצמות. יש גם מחלה כזאת, אתה בטח תגיד לי איך קוראים לה, שכל שנה הגוף מאבד אחוז אחד ממסת השריר שלו ומחליף אותה במסת שומן. סרקופניה. סרקופניה, כן, סרקופניה. סרקופניה בעצם עיבוד מסת שריר, שקורה בין היתר עקב חוסר הפעלת השרירים, בוודאי. כן. אז, אגב, עיבוד זה... מסת שריר, חשוב לומר, לא אה, זה לא משהו קטן וזניח. עיבוד מסת שריר, יש לו השלכות מאוד לא טובות על הבריאות. החל מברמה של תחושת החיוניות, תחושת ה-well-being של הבן אדם, וכלה בכך שמסת שריר זו רקמה שגם במנוחה. כשהשריר לא עובד, זו רקמה ששורפת הכי הרבה קלוריות. <אז>, אז אם אדם איבד עכשיו קילו שניים של שרירים, הוא שורף פחות קלוריות. אולי הוא אוכל כמו שהוא רגיל לאכול קודם, אבל מוציא פחות, כי יש לו פחות מסת ש... אה, שריר, עולה במשקל. ואז... בין היתר. ומה ש... שקורה בתכלס בגוף, ראיתי סריקות MRI, ש... שמראות ממש את הדבר הזה, זה שהרקמות שריר מתחלפות ברקמות שומן, ולא רואים את זה. אתה כאילו, מבחינת הנפח שלך, המשקל פחות או יותר, אתה, אתה אותו דבר. נכון, נכון. אתה לא רואה נשיוני בנפח בכלל. אבל עם השנים, אתה מאבד שריר. נכון. מה שמגיע למצב שבגיל, אה, בגיל, לא יודע, 70-80, אתה לא יכול לקום מהכיסא. וסיבת התמותה, אחת מסיבות התמותה העיקריות בגילאים מבוגרים, אתה יודע מהי? זה נפילות. אנשים שנופלים ושוברים נכון. את האגן. למה הם נופלים? כי אין מספיק מסת שריר. ושמעתי איזה באמת, מחקר... שמות לך חלשות מאוד. כן, שמעתי מחקר לא מזמן, דרך אגב, שאני מאוד רוצה לשמוע את מה שאתה רוצה להגיד, אז אני, אני שמעתי איזה מחקר לא מזמן, שכל מה שצריך כדי ש... לא לאבד את האחוז אחד שריר הזאת, זה נשמע קצת אחוז שריר בשנה, זה המון. המון, המון. זה המון, כי זה, זה אחוז, וזה עוד אחוז, וזה עוד אחוז, וזה אם אחוז. זה כל שנה, כן. מגיל 30, מתחילה הירידה הזאתי? אתה מגיע לגיל 60-70, איבדת עשרות אחוזים ממסת השריר שלך. כן, תגמור. אגב, רואים את זה במציאות. קשה לך לקום, קשה לך ללכת, וזה לא חייב ככה. זה לא רק החוזק השריר, במנחה שקשה לי עכשיו להרים את השק מהנכולת. כן. ממש לא, זה הרבה מעבר לכך. מסת שריר חיונית לאיזון הורמונלי. אצל גברים לתפקוד מיני. ל-well big, לשמחת חיים, למצב רוח. למצב המטאבולי שלנו, לאין סוף פרמטרים, לחוזק העצמות שלנו. ויש אנשים שאתה יודע, אתה רואה את האנשים שמתאמנים, שעושים פעילות ספורטיבית, בגיל 70, הבעל, הבעל של, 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 של חמתי, הבן זוג של חמתי, הוא ספורטאי, בן אדם כאילו בן 70, והבן אדם נוסע על אופניים, כאילו, זה מהמשוגעים, יש נוסעים על אופניים, כאילו, ממטולה עד אילת. וכל הגוף שלו שרירים, ואתה רואה, אתה בן אדם מקפץ למעלה ולמטה במדרגות, גיל 74, הלוואי עליי בגיל כזה, לשם אני מכוון. ומה שגיליתי, זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות... עדיף לי עכשיו, אגב, לא להתחיל לחכות לגיל שלי, אז אני אעשה ספורט. כן, לא, מעכשיו, הוא חי אורח חיים כזה, כל החיים שלו הוא יתאמן, הוא עדיין יתאמן. כל מה שצריך לעשות, זה, אתה יודע כמה זמן אימון, אבל אימון כאילו, במאמץ גבוה, אימון אפקטיבי, צריך כדי... למנוע את האובדן של ה-1% הזה בשנה? מעט מאוד. שעתיים של אימון בשנה. שעתיים של אימון מסיבי בשנה. רוב האנשים אפילו את זה. בהחלט, אני אומר לאנשים שאומרים, תשמע, אתה אומר דברים יפים, חכמים, בוא, אתה מכיר את החיים שלי? אין לי זמן. עבודה, קריירה, בוס על הראש, אישה על הראש, ילדים על הראש, בית, קניות, סידורים, חוגים, אין לי זמן להכניס פה חדר כושר, אין זמן. לא חייבים ללכת לשעתיים, ללכת דרכו של פעמיים, שלוש כן, בשבוע. כי זה דקות. באמת צורך זמן. אפילו ברמה של כמה דקות כל יום, mm -hmm. שכיבות צמיחה, מתח, תרגילים, ש... אין סוף תרגילים שעושים בבית, עם משקולות חופשיות, עם רצועות גומי, של רצועות התנגדות. אין סוף תרגילים, עם, עם משקל הגוף שלנו אפילו, שעושים אותם בכמה דקות, כל, עם כמה שרירים אחרים כל יום, בכמה דקות ימנע את העיבוד מעשת שריר הזאת. יש לי, אני למדתי תוכנית כזאת, שממש חקרו, כאילו, על, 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 על איזה פעולות... איזה אה, אה, תרגילי ספורט אפשר לעשות, שישיג לך את המקסימום תוצאות במינימום זמן, כדי שאתה תגיע לגיל 70-80 ואתה תוכל להיות, כאילו, לקום מהכיסא ולתפקד. אז, אז אה, התרגיל, התרגילים שאני עושה, האימון שאני עושה, ו... כי זה באמת המינימלי, אני עושה יותר, אני עושה מעבר לזה, כן? אני אה, יודע שגם אתה עושה משהו אחר, אני אשמח לשמוע גם מה אתה עושה. אה, זה, אני מתאמן פעמיים בשבוע, רבע שעה, וכל אימון כזה, שישה תרגילים. ובכל תרגיל כזה אני עושה 12 מחזורים של תרגיל אחד ספציפי. יש את זה בערוץ אינסטגרם שלי, ממש העליתי אה, סרטון, סרטון עם התרגילים האלה ועם הפירוט שלהם, שאפשר למצוא אותם, ומי שכזה נכנס לתוך הדברים וחוקר. אה, שזה פשוט תרגיל אחד שעובד לך על המון קבוצות שרירי ליבה, ואז אתה לא צריך לעשות יותר מדי, איזה פעמיים... נכון, לא, כן. כן, כן, כן. לא צריך הרבה זמן, העיקר זה ההתמדה פה, התמדה והקביעות הקבועה בדברים הללו. כן, כן. בהחלט, לא צריך הרבה זמן. כן. וגם חשוב לומר, באמת, באימון גופני, אם זה אימון אירובי, העצימות מאוד חשובה. כן. לא רק משך האימון. אנשים אומרים לי, אני, אני עושה שעה הליכה כל יום. נחמד, טוב, תמשיכו, לרוב זה לא מספיק. לא כי השעה לא הספיקה, כי העצימות לא הייתה מספיק גבוהה. זאת אומרת, צריך להביא את השרירים למצב שבו אתה, כאילו, הם קורסים. כמעט קורסים, ממש כך. גם את הלב ריאה, אגב, באימון אירובי, כן. אתה עושה הליכה, לך הליכה, <אז> כאילו, <כי אז> אתה בתחרות, כאילו <אז> אתה... <אז> תשלב ריצות תוך כדי אולי, תעלה במדרגות בשיאי המהירות, תן לגוף להתנשף. אגב, הרמב״ם מגדיר מה זאת התעמלות על פי הרמב״ם, להגיע להתנשפות משמעותית מאומצת. כן. לא התנשפת משמעותית, עשית תנועה, אבל לא ממש התעמלות. כן. ולכן להגיע למאמץ משמעותי, מאוד חשוב. כי זה מה ש... זה הטריגר לגוף לתקן את עצמו ולהשתפר ו... ולה... ולחזק, ולהתחזק. כן, כן, כן. אז תנועה זה דבר מאוד חשוב. בעצם שולח סיגנל לגוף, שאוקיי, אני צריך להיות חזק יותר. כי יש פה משהו שאני מתמודד איתו, יש פה סטרס שאני מתמודד איתו. אמת. אז אמת. אני צריך להיות חזק יותר כדי לעמוד באיום הזה. וזה לא משנה אם האיום הזה זה אריה שרודף אחריו, ואני צריך להצליח לטפס על זה כי זה לשרוד, או זה האיום הזה שעכשיו אני הולך ועושה אימון או ריצה מאומצת והבאתי את הגוף שלי לקצה, הוא מבין, אני צריך להיות יותר חזק לפעם אמת, הבאה. אמת, אמת. ואני רוצה לדבר עכשיו על נקודה מאוד חשובה גם כן, נקודה שלישית. אמרנו תזונה, תנועה. רגע, עוד משהו ל... עוד ל... משהו לגבי התנועה. שק מכיר הרבה אנשים שכאילו, ריצות ארוכות ונסיעות ארוכות, אני פחות מאמין בזה. אני קראתי לא מעט מחקרים על ריצות ארוכות, שזה שווק בשנות ה-60 על ידי נייקי כזה הספורט האולטימטיבי, וזה לא נכון, כי יש לא מעט מחקרים שמראים שריצות ארוכות, כאילו של עשרות קילומטרים, יכולים לפגוע בגוף אם לא עושים את זה נכון. ודרך שיכולה מאוד לקצר את הזמן בפעילות אירובית, כדי להגיע לקצה גבול היכולת, וזה איך שאני מתאמן בפעילות אירובית, נגיד אני יוצא לריצה. ואני רץ עם ריצת אינטרוולים, קוראים לזה, אני רץ, אני סופר, 20, אני, בגלל שאני לא רץ עם שעון, אני לא אוהב שיש עליי דברים, אז אני, אני סופר 20 נשימות ריצה ספרינט, 10 נשימות מנוחה. ואז אחרי זה שוב, 20 נשימות ריצת ספרינט הכי מהר שלי, 10 נשימות הליכה איטית. הגוף, זה מביא אותו לקיצונים, ואז וקים, תוך משורכים. 8 דקות, אני עושה 8 מחזורים כאלה, תוך 4 דקות, הגעתי לאותה רמת מאמץ שהייתי יכול להגיע אם הייתי רץ שעתה. ממש כך, ממש כך, בהחלט. אני מאוד בעד אימון טרוולים, אגב. אגב, שימי לב שבטבע, כל החיות בעצם עושות במרכאות אימוני טרוולים. נכון. החיות לא רוצות עכשיו עשרה קילומטר סתם ככה. כן. חיות, גם אגב, גם הטורפים וגם הנטרפים. כן. כל היום אכולים בסוואנת הדשא, הג'ירפות, הנמרים ישנים רוב היום. כשמגיע העת לאכול, צ'אק. הספרינט של 100% מהיכולת. כן. הטורף רץ 100 ובין לבין, די מנוחה. ואיך יכול להיות שיש אנשים שיש להם כבר מוגבלות פיזית כזאת או אחרת, וקשה, לעוד, וקשה לעשות פעולות כזאת? ימצוא, לפי היכולת. למצוא את מה שאפשר. מה שאפשר, לפי מה היכולת שאפשר, שלך, ו... כמובן. כל אחד בהתאם לעצמו. אין ו... פה תחרות לעומת מישהו אחר. אני רוצה להכניס פה עוד טיפ, כדי שאפשר כבר עכשיו ליישם משהו כזה, כי להכניס הרגל חדש זה... זה נושא שחקרו אותו הרבה, לא תמיד זה קל. כי אני משנה פה את האורח החיים שלי. אם... אני רואה את הדבר הזה כלנסות להכניס הרגל חדש לחיים שלי, זה כמו לנסות לעשות איזה השתלת איבר, והגוף יכול לדחות את הדבר הזה. אני יכול לדחות את ההרגל החדש הזה, כי זה לא משהו שהוא בריטואל הטבעי שלי. נכון. אני רוצה לתת, לתת כמה טיפים על איך להטמיע הרגל חדש כדי אוקיי. לייצר יותר, כדי להכניס כן, הרגל של כושר, אם הוא לא קיים בצורה כזאת בחיים שלנו, אם הוא קיים אבל לא, הוא לא מספיק. אז קודם כל, אנחנו רוצים לחבר אותו להרגל קיים. זאת אומרת, אם יש לי הרגל בבוקר, שאני קם בבוקר, פותח את העיניים, אני ישר קופץ למים. כאילו, זה המים הקרים, זה כאילו, זה ה... זה התשוקה שלי על הבוקר. זה כאילו, בשביל זה הכי הרבה פעמים קמה מהמיטה. איפה יש לך מים כאלה זמינים? יש לי בריכה בחצר. איזה כיף. עכשיו בקיץ, היא חמה, עכשיו היא מתחילה להתקרר, שזה ממש תענוג. אני מחכה שהיא תהיה קרה, נראה שנה הבאה אני כבר מביא מקרר. אני מקפיא. אבל, אבל אני יודע שכאילו, אם אני קופץ למים, אחר כך אני עושה ואז בשבילי, אני, אני אומר כאילו, אוקיי, אני אהפוך את ה... אני אקפוץ למים אחרי שאני אעשה אימון. ואז אני עושה אימון, ודרך אגב, אני גם לא אומר שהקפיצה למים היא הפרס שלי על האימון, כי אז אני לא אקשר אנרגיה טובה לאימון. אני רוצה להפוך את האימון עצמו להנאה. ומה שאני עושה בזמן האימון, אני מספר לעצמי סיפור שאני מת על זה. שאני אוהב את זה, שהגוף שלי אוהב את זה, שאני מרגיש חי, שאני מרגיש שאני חזק, ואני בונה את ה... אני בונה, ואני מספר לעצמי את הסיפור הזה שזה חזק ושזה כיף, אני מפיק עונג מעצם המאמץ. מעולה. אם אני מפיק עונג מעצם המאמץ, מה שקורה זה רמות הדופמין שלי בגוף נבנות, אני, וזה לא מגיע כאילו לפיק שאני טוחן, תוכן, טוחן, תוכן, טוחן, תוכן, סובל, סובל, ואז יש פיק שכאילו אחרי האימון הצלחתי, ניצחתי. זה ייצר לא, זה שחיקה וזה לא יגרום לי, וזה גם יגרום לדאון אחר כך. אבל אם אני בונ... אם אני תוך כדי הפעילות, אני מספר לעצמי שזה... שזה... אז שתי, אז שתי טיפים יש פה. אחד... לש... לח... להחזיר, לחבר את ההרגל החדש שאני רוצה להטמיע עם הרגל קיים בחיים שלי. יש את הספר Power of Habits, זה אחד מהדברים, ש... אחד מה... מהעקרונות שהוא מלמד שם. להכניס את זה, אם יש לי הרגל לשתות קפה בבוקר, אז אני יכול לשתות את הקפה בבוקר, ומיד אחרי הקפה לצאת איזה, ריצה... איזה ריצה קלה, או לעשות איזושהי פעילות ספורטיבית כזאת או אחרת. וכל אוקיי? הזמן לעשות איזה משהו קטן כזה, כדי לשמר את הדבר הזה. Uh, uh, והדבר שני, לספר לעצמי סיפור שאני פשוט נהנה מהדבר הזה, אני נהנה מכל... צעד מעולה, בסבל מעולה, הזה. כן, כן, מה שאנחנו מספרים לעצמנו משפיע עלינו, עלינו מאוד, יוצר את המציאות, חד משמעית. אז, אז איזה... חייבים חשובים מאוד. כן, מעולה. מעולה. אז קבל החלטה אחת עכשיו, כן, למה כן, אני ייחס כן, מחר כן. בבוקר. בהחלט, כן. בהחלט. אגב, אני חסיד גדול של להשתמש במה שקיים סביבך. כן. מאוד נוח, מאוד זמין, גם קל להתמיד. כן. אתה יודע, גם אדם אוהב לשחות, אבל לרוב לאנשים אין בריכה בכך בחצר האחורית שלהם. כן. לנסוע לבריכה, זה לנסוע, זה בגד ים, אחרי זה מק כן. המה, הטקס הזה של לשחות בברכה. כן. עכשיו, אדם הוא אוהב את זה נהנה, עושה את זה פעם, פעמיים, שלוש, מתמיד חודש, חודשיים. קשה, כי זה שוחק. כן. זה זמן, זה טקס ארוך. אז מי שמסוגל להתמיד בזה מעולה, אדרבה, ספורט מדהים. אני חסד גדול של מדרגות. כן. זה כי מדרגות זמינות לרוב האנשים בסך הכל. אגב, מי שבאמת זכה לגור בבניין רב קומות, זה באמת זכות. כי זה ספורט בעיניי האולטימטיבי. עלייה במדרגות, אתה עולה 8, 10, 12, 15 קומות, כמה שיש לך בבניין. זה באינטרוולים, עולה כן. עד למעלה, נח דקה שתיים, יורד במעלית, עולה עוד מחזור אחד, קם שלושה ארבעה אינטרוולים כאלה, תענוג. אני עולה כל יום, בין 27 ל-30 קומות, לא כל יום, יום כן, יום לא, אני עושה את זה, אגב, לא כל יום, עושה אימון אינטרוולים של שלושה ארבעה אינטרוולים כאלה, כן. ויום מנוחה בין, בין אימון לאימון, הגוף גם צריך קצת לנוח מה, מהאימון הדי משמעותי, כי אני עולה בשיא המהירות, מגיע למעלה, בלי חמצן, בלי מתנשף. נח דקה שתיים, יורד למטה, אינטרוול שני, אינטרוול שלישי. אגב, היחידה במעלית, כדי לשמור על הברכיים. כן. ועלייה במדרגות, היא במדרגות, הספורט מדהים. מפיר, פלא מפיר, גוף מפיר תחתון. מפעילה פעילות אירובית, שוקיים, מריחיים, גם מסת שריר, פלא גוף תחתון וגם אירובי. כן. ריאה. אז פלא גוף תחתון זה השרירים שיותר חשוב לחזק, דרך אגב. אנשים חושבים על כושר, חושבים כאילו משקולות, להרים את הידיים, זה מעולה, חשוב מאוד לחזק. בהחלט. אבל פלא גוף תחתון הרבה יותר חשוב. נכון, האמת, האמת, בהחלט. חוזק העצמות שלנו, משמעותי. כן, שרירים צוואר הירך, המקום לצערנו שבו אי, נשים אי, בעיקר שוברות את צוואר כן. הירך, כן, אזור מאוד רגיש. וכדי לחזק אותו... זה רק פעילות שתגרום לעומס על השלד, ובעלייה במדרגות כן. אתה בכל צעד דוחק את כל משקל הגוף שלך עם רגל אחת. כן. אז כל משקל הגוף בעצם מועמס על רגל אחת, ויש עומס על הרגל מכף הרגל עד הגב, כולל הצוואר הירך, והוא מתחזק מזה, מהעומס שמופעל עליו. אני גם אגיד שבנוסף לגישתי, גישת רפואת-על, אז אנחנו מדברים גם על החלשות של עצמות ושרירים, וכ שקשורים לנושא של הערכה עצמית. אז אם אני עושה את העבודה ברמת הכושר והיומיום, ויש עדיין בעיות, או בכלל, כדאי גם לטפל בגורמים הרגשיים. אבל רגע, אולי נגיד על זה עוד מעט. מעולה. אז דיברנו על כושר, ועל תנועה, ודיברנו על תזונה. איזה עוד דברים יכולים להיות... איזה עוד דברים. אז באמת יש הרבה פרמטרים נוספים. אני אבחר נושא אחד, שתמיד לא כולם מודעים לחשיבות הגדולה שלו. וזה דווקא משהו שהיפנים הפכו אותו ממש לתורה רפואית. שהייה בטבע. היפנים קוראים לזה פורסט מדיסין, ריפוי באמצעות יערות. הם עשו מחקר מאוד מעניין, הם לקחו, אנחנו היום בתכנית? כן, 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 בתכנית, בתוכנית, מעולה, מעולה. היפנים, עם קטן וחכם, והיפנים לקחו אנשים שמתמודדים עם מחלת הסרטן בטוקיו, חלקו אותם אקרית לשתי קבוצות, קבוצה אחת נשארה בטוקיו כל החודשיים. קבוצה שנייה יצאה פעם בשבוע לשהות יום שלם, אולי אפילו יום וחצי, בטבע. ביערות ששעתיים נסיעה מחוץ לטוקיו. היו, שהו שם שעתיים, היו בטבע. עשו פיקניק, הלכו קצת הליכות, קראו שם ספרים, שהו בטבע יום שלם כל שבוע. לאחר חודשיים, הם בדקו את הפעילות של תאי ה-Natureal killers שלהם. אותם תאים שהזכרנו קודם, שאחראים על חיסול תאי סרטן. התברר שבקרב אלה שיצאו פעם בשבוע ליום שלם לשהות בטבע, הייתה פעילות Natural Killers הרבה יותר משמעותית לעומת אלה שנשארו כל חודשיים בטוקיו. <אח> אז שהייה בטבע משפיעה על הנפש, על הגוף. אגב, הם לא יודעים להגיד, הם כתבו את זה במחקר, שהם לא יודעים להגיד האם זה עצם השאירה בטבע, או אולי חומרים שהעצים הפרישו והם נשמו אותם, שאפו אותם דרך הריאות שלהם, שיצרו את התהליכים האלה. אז לא באמת יודעים עדיין להגיד. אפשר, יש כל מיני תיאוריות שמדברות על ההערכה, שזה פורק את ה... א', אולי באמת הם גם עשו ערכה, אני לא בטוח שבמקרה הזה הם עשו ערכה של רגליים נחפות, אולי הם נישבו, נגעו עם הידיים, יכול להיות. אני חושב שזה עניות דעתי, גם אם העצים פלט שהועילו לגוף שלנו, ואין ספק שכך הדבר, אגב, אין לי שום ספק בכך שלהיות בסביבת עצים, זה רק מוסיף לבריאות. אני בטוח שעצם השתייה בטבע עצמה, גם בלי החומרים שהעצים הפרישו, תרם לבריאות. עצם הפתיחות של הנפש, הרחבת הנפש, האדם מגיע לטבע, מרגיש שהנפש לא נפתחת, מרגיש שחרור בנשמה. מנגנוני في... הסטרס של העיר, אתה יודע, אתה נמצא בסביבה כזאת שיש הרבה צפירות, יש הרבה אה, בטון, יש הרבה קרינה. אפור, אפור. מלא קרינה. קרינה. משפיעה על הגוף. קש. עבור, מלא סטרס מופעל אפור. בכל מקום, אתה, אתה מושפע מהסביבה שאתה נמצא בה, אין מה לעשות. אתה, ואתה אתה מגיע לטבע, אתה... יש את הנחת רווחה הזאת, אז מנגנוני הסטרס בגוף נחלשים, המערכת הסימפטטית, הסימפטטית מתחילה לעבוד, הגוף נכנס לשלב של רגיעה, ואז יש לו אנרגיה זמינה לריפוי. באמת, אז המלצה באמת חשובה. זמן בטבע. פעם בשבוע, גם אם זה לא יום שלם, אז יהיה כמה שעות. חורשה, יער, נחל. ללכת יחפים על האדמה. אגב, חוף הים זה טבע מדהים. כן, ללכת יחפים על האדמה. זה עוד עניין, הרכה זה בכלל, זה כן. אני, אולי פעם נקודה רביעית. כן. לא, כן. בלי קשר אפילו לשעץ מישה בטבע. נקודה בפני עצמה, היא ראויה להתייחסות בפני עצמה. כן. החיבור לכדור הארץ. אנחנו יצורים, ש... יצורים חשמליים. יש לנו מערכת עצבים, נעים בה מטענים חשמליים. אנחנו כן. זקוקים לאותה הרכה. לחיבור לאדמה. תמיד צוחקים על מחבקי העצים. כן. אבל פעולת החיבוק עץ המגע הזה שבא, בעץ, באדמה, מתקרקע? הוא מגע, מתקרקע, זה נקרא גראונדינג, בשפת כן. המדע. אגב, mm -hmm. יש מחקרים מדעיים על כך. כן. מחקרים מדעיים, מעל 20 עד, עד כה, שמוצע לי להתקל בהם, שחקרו את נושא הגראונדינג, את החיבור לכדור הארץ. יש אנשים שאומרים, כאילו, תיגע בברז וזה יעזור לך עם ההרקה, אבל אין תחליף לדרוך לא, על האדמה. לא, האדמה עצמה, להיות יחפים, בלי שום בידוד, אדם. על דשא אמיתי, לא סינתטי, על אדמה, כן. על חול ים. יש מחקר שנעשה על חולים עם דלקות פרקים כרוני וגם הם לקחו את כפו, חלקו אותם לשתי קבוצות, קבוצה אחת אה, עשתה חצי שעה ביום חיבור לכדור הארץ. ישבו עם רגליים נחפות על האדמה או על דשא, קראו ספר, קראו יתרון, לא משנה מה עשו בזמן הזה, חצי שעה ביום מחוברים לכדור הארץ. ולאחר איקס חודשים, מילאו שאלונים על רמת הכאב שלהם. ואלה שעשו זאת חצי שעה כל יום, דיווחו על שיפור משמעותי ברמת כאב למט מה שהם התחילו לפני שלושה חודשים. מעומד. למט אלה שלא עשו את הפעולה הזאת. אפרופו הרכה, שמעתי כן. איזה מחקר על זה ש... אני חושב שזה המחקר, על זה ש... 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 שהרכה בתוך מים, אם אתה טובל במים, אם זה מקווה אפרופו, או, או... או ים, או איזה מקור מים, אפילו מקלחת, אבל uh, אם אתה טובל את עצמך במים מאשר מתקלח, אז זה, זה עושה אפילו הרקה הרבה יותר uh, עמוקה על הגוף. קודם כל, כל, כל אתה מעלה פה נקודה מאוד חשובה באמת, מדברים עליה הרבה מאוד בתורת הבריאות, ובכלל גם הרמב״ם מדבר על זה, וגם ספרי קבלה מדברים על נקודה של טבילה במים. זה באמת לא מקלחת, זה משהו אחר לגמרי. כן. כשכל הגוף עטוף במים... קודם כל, מכל, הגוף חווה מגע, כל מולקולה בגופו. מכל נקודה, מכל צד, כן. גוף חווה מגע. מה מים מחבקים אותך, מה מים לכם. נוגעים בך. כמו רחם. כמו רחם. המגע הזה, הזה מכל הכיוון האפשרי, עושה תחושה מאוד טובה לגוף, הגוף זקוק לתחושה הזאת. ובפן הרוחני, שפה בספרי קבלה מדברים על זה הרבה, על הפן הרוחני של עצם הטבילה שכל הגוף שקוע כולו בתוך מים. כשפה גם על פי הקבלה יש הבדל אם זה מים שאובים, מים של בריכה זה מי ברז שנשאבו, כן. או מים, מים חיים זה נקרא ביהדות, מים טבעיים, מי גשמים שנהגו כן. ולא נשאבו, או, או אגם, או נהר, או... או ים, שהוא גם מים חיים, סוג של מים חיים ברמה מסוימת. למרות שמעיין אגב, מי מעיין הם המים החיים ברמה הגבוהה ביותר. כן. יש במעיין משהו מאוד מיוחד, רוחנית. Mm -hmm. זה מי גשמים שירדו וחלחלו את עומק האדמה ויצאו החוצה כמעיין. כן, אז אתה זה, זה פה גם תיאורים. גם הם, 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 זה מים שהגיעו מלמעלה ויצאו מלמטה וקיבלו את האנרגיה שלהם מכל המסלול שהם עברו. כן. מים טעונים עם המון אנרגיה על פי תורת הקבלה, וזה המקרה שמתאר רוחנית הכי הרבה על פי תורת הקבלה. המים בכלל זה דבר זה קסום. מים קסום בהחלט. תגילה במים מבורכת ביותר. לא סתם רואים ילדים גם שדומים, עושים להם אמבטיה, הם נרגעים באמבטיה, הם שמחים באמבטיה. מה הם מרגיעים? מה שחשוב שזה גם, אם טובלים, נגיד יש את זה במקווה, יש את ההלכה במקווה לטבול, כאילו עד הקצה של הראש, לטבול את כל הגוף. הכל הכל, הכל. כי מדברים על זה שהיונים השליליים מצטברים אצלנו, יונים שליליים זה כאילו מטענים חשמליים שמייצרים מייצרים אי סדירות בגוף. אז... אז היום השלילים מצטברים בקצוות של הגוף, בקצה של הראש ובקצוות של הרגליים, אז ללכת יחפים זה יכול מאוד לעזור, ואם אנחנו טובלים אז לטבול כאילו כבר עד מעל הראש ואז... בהחלט, uh, בהחלט. אתה מתנקה מחלק גדול מהעיונים השליליים שלך, ומרגישים את זה בגוף, אתה מרגיש את זה ממים. בהחלט. מעולה. Uh, אז לזכור את היפנים, פורסט מדיסין, צאו לטבע, כמה שיותר, ארז <laughs> משובח. <laughs> אז, <laughs> לא, יש <בשביל> לנו <laughs> כבר רשימה גדולה להכניס ליומן. אז uh, קודם כל, אני רוצה, יש עוד בטוח הרבה נושאים לדבר עליהם, כמו למשל רעלים, וניקוי של רעלים, ואורח חיים, צעק, ריאלים. אבל uh, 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 אולי נעשה את זה פעם אחרת עם... Uh, אם, אם, אם תרצה, אני אשמח לראיונות חשוב, נראה. בשמחה. <laughs> זה יהיה אפשר לדבר אולי על, על עוד הנושאים שלא הספקנו לדבר אני רק רוצה לגעת בהם. אז דיברנו על תזונה, דיברנו על, על כושר ועל תנועה, דיברנו על שהייה בטבע, על הערקה, על טבילה, על, על נושא של טהרה של בעצם לגעת, להתקרקע, חיבור לכדור הארץ. <laughs> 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 עוד נושאים שיכולים להיות בהשפעתנו, רק, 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 רק ברמת הכותרות. רק, רק ברמת הכותרות, בלי להרחיב <טן> עליהם, דברים באמת משמעותיים וקלים לביצוע. Uh, מגע, אנחנו יצורים שזקוקים למגע. מגע עושה לנו טוב, עושה לנו נעים, אנחנו אוהבים מגע, נהנים ממגע. מגע מרגיע, יש מחקרים, מדעים שלמים על האפקט של עיסוי uh, בכלל, מגע בפרט, כל מגע כולל חיבוק. על מערכת העצבים שלנו, זה יוצר מה שנקרא שיפט, uh, uh, שינוי לכיוון מצב פרסיפטטי שמעודד כוחות ריפוי בגוף. מרגיע ומפריש אוקסיטוצין. או, מפריש אוקסיטוצין, חיבוק, יש מחקרים על חיבוק שמפריש אוקסיטוצין, ש... הורמון שיוצר רגיעה והרפיה ומעודד ריפוי, מוריד רמות קורטיזול. עכשיו, אנשים אומרים, א', תמיד יש זמן לעיסויים של 40 דקות ושעה עיסוי, לא צריך גם פה, כמו ספורט, לא צריך הרבה זמן. אני אומר תמיד, לפעמים מגיעים אלה מטפלים לקליניקה, הם מגיעים כזוג, אני אומר להם, לשני בני הזוג, תעשו לכם הרגל יומי, חמש דקות של עיסוי אחד לשני, ערב אחד הגבר עושה לאישה, למחרת, איך אומרים, טור טור, אני אומר לבנים שלי, פעם אתה, פעם אתה, למחרת האישה תעשה לגבר. מספיק חמש דקות של עיסוי, של מגע, להרגיש את המגע. זה ברכה. כן. ומסתבר שבעולם המערבי לא מעט אנשים חיים בחסך גדול מאוד של מגע. Mm -hmm. גם זוגות נישואים נצרנו לא פעם, חיים בחסך של מגע. והכמה דקות האלה, של עיסוי, של עיסוי לגב, לא צריך להיות אגב מעשה מקצועי. כל אחד מאיתנו יודע לעשות מספיק טוב, כן. יודע לגעת מספיק טוב. המגע הבסיסי הטבעי, לא צריך ללמוד את זה באיזשהו קורס או הכשרה בהכרח. מעולה. הוא טוב לנו. מעולה. זה ככה טיפ קטן חשוב לנושא הזה. Uh, כדאי גם לתרגל נשימה נכונה. Uh, גם פה זה עולם, של, uh, עולם שלם ומסועף עם המון שיטות נשימה שונות. אני רק אגיד דבר קטן פשוט. אפשר לחלק את הנשימה בגדול לשני סוגי נשימות. נשימה עם בטח זה. שבטח הזה מתנפח בזמן, ה, בזמן שאיפת האוויר, ונשימה עם הבטן, מה שנקרא נשימה שרפתית, שהבטן מתנפחת בזמן שאני שואף את האוויר. הנשימה הבריאה, הטובה, שמעודדת דומנטיות פרסימפתטית, שהיא שעוזרת לכוחות הריפוי שלנו, היא הנשימה השרפתית או נשימה הבטנית. Mm -hmm. אז כדאי פעם ביום לפחות כמה דקות, שלוש דקות, חמש דקות, מי שיכול שמונה דקות. לשים יד על הבטן, ופשוט לוודא שאתה נושם, מכניס נשימות שמגיעות עד הבטן, נשימות צרפתיות, נשימות עמוקות ויתיות, גם על זה יש מחקרים, גם זה יצר דומיננטיות פרס שכאמור מעודדת כוחות ריפוי. מספיק כמה מח... דקות, לא צריך ש... שעתיים. כשנשימה עמוקה... יש את הדוקטור הזה שחקר, אה, האוסטרופת, שחקר את ה-CSF, את, את הזרימה של ה-CSF בגוף שלנו. CSF זה, זה הנוזל, זה לב... לתוך גולגלתי. תוך גולגלתי, yeah. אבל הוא גם זורם מסביב לעצבים שלנו. הוא אומר שזאת נשימת החיים הראשונית שלנו. זאת מערכת הנשימה הראשונית שלנו. ומה שמניע את ה-CSF, שזה קשור וחשוב מאוד לבריאות של כל הגוף שלנו, כי זאת המערכת העצבית המרכזית שלנו, זה נשימה עמוקה. ושאלו אותו בגיל 80, איך אתה עדיין מתפקד, איך אתה מטפל בכל כך הרבה אנשים, איך אתה חי ואתה בריא, הוא אמר, דוקטור, דוקטור וייל, שפיתח את הרפואה האינטגרטיבית, אז כתב את זה בספר שלו. כן, לנשום, לנשום נכון, כשלהיות מודעים לנשימה עם השרפת <אח> עצמה. כפעלת השרעפת היא זאת שמפעילה את מערכת הצווים הפרסימפטית. מעולה, אז דבר אחד לעשות אולי לשים תזכורת אחת ליום, שעון מעורר, שיזכיר לכם לנשום. כמה דקות, ממש, לא צריך הרבה זמן. לנשום, כשכתוב פשוט לנשום. מהסרעפת, אני מדגיש. לנשום מהשרעפת. בדיוק. מעולה, מאמן. אתה יודע, דיברנו קודם על תזונה, אבל אחד הכללי בעיניי אולי החשוב ביותר בתזונה. זה כלל שבאמת מי שיאמץ אותו, זה, זה פשוט חיים אחרים. אם זה נסגור. חיים אחרים, אם זה נסיים. כן. כי זה הכלל הכי, הכי בסיסי לדעתי, והכי חשוב ב, ב, בתזונה. הוא גם נקבע להלכה. ספר ההלכה שלנו, קיצור שולחן ערוך, כותב דבר אה, מפליא מאוד. הוא כותב, לא יאכל אדם, אלא כשהוא בשמחה ממוצעת. Mm -hmm. תאכל רק כשאתה שמח. ואגב, היא מבקשת פה שאלה, רגע, מה זאת אומרת, ולפני ו... האוכל מותר להיות כועס ועצוב, ואחרי האוכל מותר גם, רק בזמן האוכל להיות שמח? מה, מה פה הדגש הזה על בזמן שאתה אוכל תהיה שמח? מה, לפני כן מותר לכעוס ולהיות עצוב? התשובה היא ודאי שלא, הרי כלל ידוע, מצווה גדולה על להיות בשמחה תמיד, תמיד, זה תמיד, לפני האוכל, אחרי האוכל, בזמן הא... האוכל. אבל ההלכה נקבע שלא לא יאכל אלא כשהוא שמח. דווקא הקפדה יתרה בזמן האכילה. למה? אנחנו יצורים, יש לנו מוח שהוא אה, מכיל טרילי, מיליוני טריליוני נוירונים מחוברים בעצבים, נעים שם מטענים חשמליים, המוח מייצר שדה אלקטרומגנטי סביבו. המזון שלנו שמונח על הצלחת, גם הוא בנוי מאטומי, מי מיוני, מטענים חשמליים. מטען חשמלי מושפע משדה אלקטרומגנטי. בספר הקבלה מוסבר, אם אדם אוכל כאשר הוא עכשיו עצבני, כועס, מתוסכל, ממורמר, רגשות שלילים, הרגשות האלה משנים את המזון שנמצא בצלחת שלו. המזון משתנה מבחינת אנרגטית, אפילו ברמה אולי הכימית. יונים זזים, שדה כן. אלקטרנטי משתנה, יונים זזים לכיוונים שונים, למקום, למקומים שונים בתוך המבנים התאים. המבנים של המים משתנה. המבנה המים משתנה, ואתה בעצם אוכל מזון עם אנרגיה שלילית. מילא אתה מרגיש ככה, אתה עוד מחמיר, אתה עוד מחמיר את הבעיה. אתה, אתה גם גם ככה כועס לצורך העניין, אתה עכשיו לא כשאתה כועס או עצבני, אתה דוחל מזון שמחמיר את זה, כי הוא הכנסת למזון שלך את האנרגיה השלילית הזאת. לכן ההקפדה בספר הזוהר מקפיד במיוחד דווקא על השמחה בזמן האכילה. תמיד להיות שמח, בכל מצב, גם כשאתה לא אוכל. במיוחד הקפדה יתרה בזמן האכילה. יש לזה גם הסדר ממש פ, פיזיקלי כפשוטו, כי כשאנחנו, אם אני שמח או עצבני או כועס יש הרגשות אחרים במוח שלי, נוצר שדה, אלק... שדה אלקטרומגנטי שונה במוח שלי, בעוצמה שונה, בכיוונים שונים, הוא ישפיע שונה על האוכל בצלחת. עכשיו, ההשפעה של שדה אלקטרומגנטי קשורה למרחק של האובייקט שמושפע ש... ש... ממנו. האוכל הרי נמצא <scariestungs sound> <hari confused> מולנו, אני עוד רגע הולך לאכול, כן. קרוב עליי מאוד, הוא מושפע מאוד מהשדה שהמוח שלי מייצר. ואם אני אוכל כשאני במצב רגשי לא טוב, אני אוכל אוכל שכפשוטו אה, השתנה לרעה. עכשיו המדע עוד לא יודע לבדוק את זה, המדע עוד לא יודע לבדוק איך השתנו מולקולות המים, מולקולות אחרות, בעקבות רגשות שונים. יודעים, האמת שדוקטור הימו אותו חטא על זה. כן, כן, התחלה, התחלה, זה לא נהיה המיינסטרים של המדע. זה לא, המיינסטרים זה עדיין בצד, אבל זה עדיין... כל מי שבקיא בפיזיקה כפשוטו, זה פשוט שהיונים במזון, מטענים חשמליים במזון, מושפעים מסדה אלקטרומגנטי, זה פיזיקה פשוטה ובסיסית. וברור שהמוח שלנו מייצר סדה אלקטרומגנטי, זה ניתן למדידה, זה גם פשוט. אז בעיקר על הקפדה על אכול כשאתה בשמחה. עכשיו, איך עושים את זה ב... אני בא לאכול, אני רעב. הגיע רעב הצודק, דיברנו עליו בתחילת המפגש. Okay. ואני עכשיו, קרא לי הבוס בעבודה, ואשתי אמרה לי משהו, ולא יודע מה, וחתכו אותי בכביש, ואיחרתי, ורימו אותי, לא משנה. אני עצבני, לצורך הדוגמה. או כועס, או מתוסכל. איך אני אוכל בשמחה? אז הנה טיפ קטן פרקטי, כי שוב, מעבר לרק סיסמאות, okay. בואו תהיו בשמחה, זה עוד סיסמה יפה okay. למגירת הסיסמאות שלנו. הנה טיפ קטן פרקטי, איך נגיד לשמחה די מהר. אני אומר למטופלים וגם לסטודנטים שלי בלימודים, לפני המזלג הראשון, האוכל כבר מונח על הצלחת, לפני המזלג הראשון שמתרומם, תעצמו עיניים ל-20 שניות, לא צריך יותר מזה. רגע אחד להתבונן בכל הטוב שמקיף אותי בחיים שלי. נכון שאולי גם חסר לי בבריאות, ואולי בפרנסה, ואולי חסר הזוגיות, ואולי חסר עם ילדים, ואולי יש בעיות עם הילדים, ואולי יש בעיות עם ההורים, וחסר דברים בחיים. אבל גם יש הרבה. בואו רגע נתבונד בכל מה שיש לי. אם יש לי ידיים ורגליים, זה לא מובן מאליו. אני רואה, לא מובן מאליו, יש כאלה שלא רואים. יש לי כיסא לשבת עליו, קורת גג, בית. יש לי אוטו, יש לי עבודה עליהם שנותנת לי פרנסה ראויה וסבירה. על כל דבר להגיד תודה. יש לי הורים, יש לי יל תתבונן מהרגע ותבין שזה לא מובן מאליו. כי בחיים באמת שום דבר לא מובן מאליו. ואם אדם רגע מתבונן ופתאום רואה כל מה, כל השפע שמקיף אותו, השפע הגשמי, השפע הרגשי, השפע החברתי, ואומר וואו, יש הרבה אנשים בעולם שגם את זה אין להם. והוא אומר רגע תודה, תודה לבורא עולם על כל מה שנתת לי, כי זה לא מובן מאליו, אנחנו יודעים כמה החיים שבריריים, כמה אפשר חלילה לאבד הכל ברגע אחד. אז אם יש לי את זה, בואו נכיר תודה. נכיר טובה על מה שיש. כשאדם אומר תודה, הוא מיד נהיה בשמחה. זה חוק טבע. <אח> אתה הילד שקיבל מתנה. הוא קיבל מתנה, איך, איך הוא נהיה, איך החיוך <אח> מאוזן <אח> לאוזן? איך הוא שמח? <אח> קיבלת את מתנה, אתה נהיה שמח. אם נבין שכל רגע בחיים זה מתנה, כל מה שיש לי בחיים, הבגדים שלי, הכיסא, הבא, האוכל שמונח לפניי, גם זה למובן מאליו. יש מקומות בעולם, הרבה מיליארדים בעולם, שאין להם את האוכל הזה כרגע, מונח לפניי, בכזו קלות וזמינות. ואני מבין שכל דבר שקיבלתי בחיי זה מתנה, אני אהיה בשמחה תמידית כל היום. אז כל היום קל לשכוח את זה, כי החיים סוחפים אותנו. אבל לפחות לפני המזלג הראשון, רגע להיזכר, וואו, כמה מתנות קיבלתי פה. כמה? אני מוקף במתנות. כמו שקיבל עכשיו 80 מתנות בבת אחת. הוא הכי מתנהג ממנו. וואו, מדהים. ואתה מגיע לשמחה, עכשיו תתחיל לך. איזה כיף, איזה כיף. כמה שזה חשוב. וואו, כמה פרקטי וכמה חשוב וכמה עמוק. אני רוצה שנייה אחת, לפני שאנחנו מסיימים, תודה רבה, דרך אגב, דוקטור גיל יוסף שחר, על השיעור ה... ש... המהמם הזה. על ה... כיף, על ה... כיף, כיף, גם ה... אני לא גב. על השיעור המהמם הזה, כמה פרקטיקה ואיזה דברים אנחנו יכולים לקחת מתוך החיים שלנו. אני רוצה שנייה אחת לארוז ולסכם את הדברים שבפרק שלנו, ואני מזמין אתכם אפילו כבר עכשיו לקחת כמה דברים, להכניס ליומן, אה, לקבל דבר, אפילו... שלוש, ארבע, דברים קטנים שאתם הולכים להכניס לחיים שלהם ברמה הכי פרקטית והכי פשוטה כדי לשפר את הבריאות. יש עוד תחום שלא דיברנו עליו, איזה תחומים, דיברנו כל השיחה, זה על איזה תחומים יש לנו השפעה. יכולים להשפיע על הבריאות שלנו, דיברנו על תזונה, דיברנו על כושר ועל תנועה, דיברנו על, על שהייה בטבע, דיברנו על מגע, דיברנו על נשימות נכונות, אה, כמובן שגורם מאוד משמעותי הנפש שלנו, שהרבה פעמים אנחנו בלי הכלים הנכונים ובלי הגישות הנכונות, אז אנחנו לא באמת זה אפשרי, אנחנו כל הזמן יכולים להשפיע על הנפש שלנו שמי. בכל רגע נטול. חד משמעית, נוגע בנקודה מרכזית, ו... אני אגיד אותה ככותרת באמת, הדבר החשוב ביותר לחיים שמחים ובריאים, זה דפוסי החשיבה שלנו. ועליהם יש לנו בעצם שליטה מלאה. אני לא יכול בכך לשלוט על מה אני מרגיש, אבל אם אני שולט על דפוסי החשיבה שלי, איך אני מפרש את העולם ואת המציאות שחיה סביבי, אני אשפיע גם על הרגשות שלי. כן. ואיך אני מפרש את העולם ואת החיים, ואיך אני בוחר לחשוב על אנשים, על סיטואציות, על, על מצבים בחיים. זה אולי הכלי הכי משמעותי לחיים שמחים ובריאים. כן. אבל זה נושא באמת... אז ל... זאת, זאת, ל... זאת עבודה שאני. רבה. מנטלית, אני מביא גישה כדי ל... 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 לרפא את הנפש שלנו, אנחנו צריכים לדעת איך להיכנס פנימה לנפש שלנו, איך לעבוד עם המטענים הרגשיים הכלואים שנמצאים שם, שאני מבין איך הדברים האלה, איך מטענים רגשיים כלואים, איך... איך רגשות עובדות בתוך הנפש שלי, אני יכול... לקבל יותר שליטה על הדבר הזה, וזה אני קורא ריפוי עצמי. ממש. זאת אומרת, אני, אני מתמקד בעיקר בתחום של הנפש. אז, הוא, הוא סופר אז, קריטי וחיוני, אי אפשר בלעדיו. אז אלה תחומים שאם אני רוצה לרפא את עצמי, אז זה, זה מקומות שאני חייב לעבוד דרכם, דרך התזונה שלי, דרך התנועה, דרך... חיבור לטבע, דרך מגע, נשימות, וכמובן, אה, דבר מאוד מאוד חשוב, עבודה על ריפוי הנפש שלי. כן, כן. שמחה, הודיה, אמרנו, הודיה היא כלי כל כך פשוט, פשוט להודות על מה שיש, שזה כן. מביא מי... שמחה מיידית. כותב הרמב״ם, שהכלי העוצמתי ביותר לריפוי, זה השמחה. מהמם, מהמם. וואו, תודה רבה. אני רוצה שנייה אחת לעבור שנייה אחת על הנושאים שעברנו עליהם. דיברנו על בתזונה, על מה אני לא מכניס. קודם כל, איך, מה לא להכניס לגוף שלי, ושים לב איך אני לא מכניס אוכל מעובד. מה אני כן מכניס, איך אני צורך אוכל שהוא כמה שיותר קרוב לצורה הטבעית שלו. איך אני, אבל דיברנו על תזונה של מדיה, לבחור את המדיה הנכונה שאני רוצה לצרוך ולהכניס לחיים שלי, כי זה משפיע על הגוף שלי בצורה מיידית. דיברנו על לאכול מתי שצריך לאכול, ולא מתי שלא צריך לאכול, מתי שאני באמת צריך לאכול, דיברנו על הרעב הצודק ועל הרעב הרגיל, שאנחנו רוצים לאכול רק מתוך הרעב צודק. דיברנו על, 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 על שזה טוב להרגיש רעב, וזה אחלה להרגיש דברי. רעב, ובריא מאוד להרגיש רעב, אמרת, ההורמון גר... גרלין, גרלין גרלין, כן. גרלין עולה, וזה אחלה וזה נהדר, אז להרגיש רעב זה דבר טוב עד רמה מסוימת. נכון. אה, דרך אגב, יש, יש פיק כזה, שזה הרעב הרבה פעמים הוא רעב לאינסולין, ואחרי שאנחנו לא אוכלים, ואנחנו מתגברים על הגייה, וזה בדרך כלל קורה זה קורה בצום, אז הגוף נכנס לקיטוזיס, נכון. ואז תתחיל לפרק שומן, נכון. ואז אתה מפסיק להיות רעב, נכון. יש לך נכון. עוד אנרגיה. זה קורה, זה גם תופעה אחרת. אתה יכול נכון. לסחוב נכון. עוד כמה, נכון. אפילו עוד, עוד הרבה שעות, אה, בלי להיות רעב בכלל. מתי להפסיק לאכול, לא לאכול, לאכול, שהקיבה היא שלושת רבעי מלאה. לא למלא את הקיבה, לעצור בזמן. לא למלא את הקיבה. וכלי פרקטי לעשות את הדבר הזה, להחליט מראש כמה אני רוצה לאכול, ולחכות 20 דקות עד אחרי שאני מסיים לאכול. עיתוי האכילה, לא לאכול בלילה, כדי שהגוף יוכל לפרק תאים סרטניים ויוכל לרפא את עצמו ויהיה מנגנונים פנויים. לא להכניס כלום, דיברנו על הסיפור של המסעדה שנסגרה כבר, והלקוח נכנס... חיסוד באוויר, זה באוויר. דקה לפני הסוף, פשוט צריך להגיד לו, לא, אנחנו כבר סגורים, תבוא מחר, אנחנו מצטערים, ותן לעובדים ללכת לנוח. דיברנו אפילו על איך להפעיל את הסיירת של מערכת החיסון. את ה-NK, Natural Killers, uh, באמצעות שינה טובה. Uh, דיברנו על כושר ותנועה, דיברנו על שהייה בטבע, על הערקה, על טבילה, חיבור לאדמה. Uh, דיברנו על מגע, על תרגילי נשימה נכונה ועל איך uh, לאכול שאנחנו באמת בשמחה ואיך אנחנו יכולים להתחבר לשמחה. אז תודה רבה על ה... הפרק המדהים הזה. זה עוניגרף. Uh, מי שרוצה ללמוד עוד מדוקטור ג... גיל יוסף שחר, אני גם אשים לכם קישור פה לאתר, uh, ותוכלו לחפש רפואת הרמב״ם או דוקטור גיל יוסף שחר ולמצוא את האתר, הוא קופץ ראשון בגוגל. Uh, ואני רוצה להודות לך. תודה, ו תודה ו לך. ושיהיה ריפוי ורפואה שלמה לכולנו. אמן. אמן ואמן. תודה רבה. תודה. <תודה>, <תודה> זהו, עד לכאן הפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט באייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, סאונד קלאוד, יוטיוב, או בכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט selfheil.co.il/פודקאסט את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט, ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר. selfheal.co.il אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם? את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים או כל הערה והערה אחרת שיש לכם? מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל, דן, שטרודל, selfheal.co.il או בפייסבוק שלי, facebook.com/רפואת על אם אהבתם את הפרק הזה, אל תשאירו את כל הטוב הזה רק לעצמכם. בטוח שיש לכם חברים שרוצים גם לרפא את עצמם. שתפו אותם ושטחו להם את הפרק הזה. ומילה אחרונה, אבל חשובה, אם קיבלתם השראה מהפודקאסט ואתם מרגישים יותר רווחה נפשית וגופנית, החלטתם שאתם רוצים לרפא את עצמכם או להוביל תהליכי ריפוי, ואתם רוצים ומוכנים לעשות את מה שצריך כדי לגרום לזה לקרות, אני מזמין אתכם לבדוק את תהליכי העומק וההכשרות המקצועיות שלנו באתר. selfil.co.il אני דן לוסטיג, שמח שהאזנתם לפרק וישתמע בפרק הבא.